אני אתחיל ככה, המחשבה שלי הייתה זה לקרוא באמת מתחילת המאמר, אבל בחלקים הראשונים, באותיות א' וב', להתעכב קצת, באות א' היא כן חשובה אולי, אבל באות ב' שמדברת הרבה על האוכל, באופן כללי, להתעכב קצת פחות, ולהתעכב יותר באותיות ג' וד', שהם מדברים, מסבירים ממש על המצה. ג' זה עוד שאנחנו באמצע בוואטסאפים, ובד' עוד לא הגענו בכלל. אז ששת ימים תאכל מצות, וביום השביעי עצרת להשם אלוקיך. אז קודם כל, סתם זה דבר פלא ממש, שהאדמו"ר הזקן בחר דווקא בפסוק הזה כדי לדבר על מצות, שהפסוק הזה, קודם כל זה הפסוק היחיד שהוא בחר בו כדי לדבר על עניין אכילת מצה, והפלא הגדול הוא שהפסוק הזה זה הפסוק שממנו לומדים שאין מצווה לאכול מצה בפסח. כלומר, בגלל שכתוב ששת ימים תאכל מצות ולא שבעת ימים, אז חז"ל לומדים מזה שבעצם יש רק רשות לאכול מצה ולא מצווה, אלא מה שיש פסוק נוסף, בערב תאכלו מצות, שבגללו אנחנו אומרים שבלילה הראשון בכל אופן יש מצווה. וזה דבר שנדבר עליו בעוד ד' הזה, כי בעזרת השם, אז נבין יותר למה אדמו"ר הזקן, למה זה כל כך חשוב לאדמו"ר הזקן לדבר על מצוות אכילת מצה דווקא מהפסוק שאין בו מצווה. זה, אבל זה פלא, זה פלא ראשון יפה פה. עכשיו הוא מתחיל את המאמר בסדרה של שש קושיות, שבלשון שלי אני אגיד שהקושיות האלה קודם כל מתחלקות לשני חלקים שמטרידים אותו. אחד מטריד אותו הנושא של שביעי של פסח, ועל זה אולי לא נדבר כל כך באריכות, כי זה שייך יותר לחלק השני של המאמר שבכלל עוד לא התקרבנו אליו. והדבר שהכי מטריד אותו זה שבעצם, אני אגיד את זה ככה בלשון שלנו, שאנחנו אוכלים מצות בעצם זכר ליציאת מצרים, נכון? אבל זכר למה בדיוק ביציאת מצרים? הסתבר שביציאת מצרים היו כמה מצות, ולא ברור כל כך לאיזה מצה אנחנו מכוונים כשאנחנו אוכלים מצה. עוד דבר שהוא עומד עליו זה שביציאת מצרים היה רק יום אחד של איסור חמץ, ולנו יש שבעה. אז איך בדיוק מה שאנחנו עושים הוא זכר ליציאת מצרים? ובקיצור הוא מתחיל להסתכל ואומר, שאם לא נתבונן בצורה יותר מדויקת, אז לא באמת נבין מה הולך כאן. הדבר השני שמטריד אותו, רגע, לפני זאת, מילה אחת על הדבר הזה, זה בעצם לוקח אותנו למקום שיש בחב"ד הרבה את הנושא של ההתבוננות הפרטית, זו דוגמה מאוד יפה לדבר הזה. תמיד אנחנו מדברים על זה, כאילו בחב"ד מדברים הרבה על ההבדל בין התבוננות כללית להתבוננות פרטית. התבוננות כללית זה, למשל במקרה שלנו, זה להגיד שהמצה היא זכר ליציאת מצרים, שזה גם סוג של התבוננות, זה כשמישהו אוכל מצה, אתה יכול לאכול מצה ולא לחשוב על כלום, יכול לעצור שנייה ולהגיד, אוקיי, למה אני אוכל מצה? אני אוכל מצה, היא, אבותינו, אכלו מצה כשהם יצאו ממצרים, מה שבאמת נראה לי, בכל שולחן סדר אומרים. ובאדמור הזה כן, הוא אומר, זה נקרא התבוננות כללית, זה משהו מאוד כוללני כזה, ולא ברור לגמרי, ואי אפשר באמת להבין שום דבר אם אתה לא מתבנן בו בהתבוננות פרטית, אתה לא יורד לפרטים, כמו שהוא עושה פה במאמר הזה. דוגמה מאוד יפה לראות שכשאתה יורד לפרטים, אתה פתאום שם לב לדברים שלא שמת לב אליהם קודם, ואז אתה יכול ללמוד על המצה, ולהבין את המצה ברמה אחרת לגמרי, מה שהבנת, והכל ממה, מלשים לב לפרטים שבתוך העניין. אז זה נקודה שכדאי לשים לב אליה. הנקודה השנייה שמטרידה את אדמו"ר הזקן במאמר הזה, כמו בהרבה מקומות אחרים, זה למה, למען השם, בן אדם צריך לאכול. זה נשמע לו משהו מאוד מאוד מוזר. כאילו זה אפשר להבין, בוא נגיד שבן אדם רוחני מסתכל על אוכל, אומר תגידו מה כל הסיפור הזה, ואיך בכלל דבר גשמי שאני מכניס לגוף פועל פעולה רוחנית עליי, פועל מצווה, ולמה כל כך הרבה מצוות? אנחנו הרבה פעמים שואלים את עצמנו, כן, איך אפרים קישון אמר את זה בצורה קצת מצחיקה, הם ניסו להרוג אותנו, הם נכשלו, בואו נאכל. למה אנחנו מרגישים שהיהדות מלאה בהתעסקות עם אוכל שהוא בעצמו טיפה משונה לנו? שולם עליכם. אז זה גם נושא שמאוד מטריד את אדמו"ר הזקן במאמר, ובלימוד בוואטסאפ ערכנו בו הרבה מאוד, ואחר כך הוא עובר לנסות להתבונן באמת במצה, ובהמשך הוא התבונן עוד פעם בשביעי של פסח, שבעיקר מה שמטריד אותו שם זה שבדרך כלל, כאילו בשנה הראשונה כשהיה שביעי של פסח המקורי, אז לא, בכלל לא היה איסור חמץ, ועכשיו אנחנו, פתאום התורה אומרת לנו ש,
ששבי של פסח הוא בעקבות שישה ימים שנאכל מצות, נקרא את זה תכף בפנים, אז אני לא אאריך בזה, אז בזה בעיקר הוא מתמקד, ושם הוא מנסה להבין מה קרה בשבי של פסח, למה זה קשור למצות, ומה קרה בקריאת ים סוף, וכל זה יהיה באמת בחלק הבא, אני מקווה שנלמד אותו אחרי יום טוב ראשון. אז עכשיו נחזור לקרוא את זה בפנים, ועוד פעם אני רוצה לשאול שאלות וזה, אני יותר מאשמח, אני פה מדבר ברצף, אבל אם מישהו לא מבין שואל וזה, אז יש גם את הצ'אט וגם אפשר לפתוח מיקרופונים, נראה לי שזה פתוח לכל מי שרוצה לפתוח יכול, ובכבוד. וצריך להבין אומרו יתברך, ששת ימים תאכל מצות, ולא לאל מיני אמר שבעת ימים תאכל עליו מצות, אך העניין, דכאן אין הכוונה, קודם כל מה זה לאל מיני, פה מדובר בפרשת ראה, בפרשת המועדות האחרונה בתורה, זה אגב, הפסוק ששת ימים תאכל מצות, הוא הפסוק האחרון שמזכיר את פסח בתורה, זה גם ככה דבר מעניין, ובפרשייה הזאת היא בעצם, הפסוק הזה הוא הפסוק שמסיים את פרשת פסח, בפרשת המועדות של פרשת ראה, ולפני זה מדברים על זה שצריך לאכול מצות, ושצריך להקריב קורבן פסח, וצריך לעשות זה במקדש והכל, ובסוף באים לספר לנו בעצם על שביעי של פסח, זה מה שהפסוק הזה מחדש, ופתאום חוזרים אחורה, ברוורס, ששת ימים תאכל מצות, שזה אמירה לא קשורה, וגם כמה פסוקים קודם, בסך הכל חמישה פסוקים לפני כן, אמרו שבעת ימים תאכל עליו מצות, כשמדברים על קורבן פסח, אז למה ששת? אך העניין דכאן אין הכוונה להזהיר על הזרת אכילת מצה, אלא על שביום השביעי עצרת, כלומר החידוש פה הוא לא אכילת מצה, אלא עצרת, מה שהקדים ששת ימים תאכל מצות, משמעות הכתוב הוא, על ידי זה שששת ימים תאכל מצות, על ידי זה יהיה אחר כך ביום השביעי עצרת. ולהבין מהו העניין, השייכות אכילת מצה ששת ימים, להיות על ידי זה הוא ביום השביעי עצרת. כלומר, הפסוק הזה הוא פסוק שבאמת זה הפשט. אני חושב שקוראים את הפסוקים בפנים, רואים שהפשט שאדמור הזה כן מסביר כאן הוא פשט גמור, זה לא איזה חידוש, זה לא דרשנות. כלומר, הפסוק באמת בא להגיד, ללמד אותנו שיש שביעי של פסח, יש עצרת ושביעי של פסח, ופתאום הששת ימים תאכל מצות הזה הוא לא קשור בכלל, ולכן באמת הפשט הוא שהפסוק אומר שעל ידי ששת ימים תאכל מצות, על ידי זה יהיה ביום השביעי עצרת, ונשאלת השאלה למה? זה בעצם מה שאדמור זקן שואל עכשיו. ועוד, ממשיך לשאלה הבאה, הנה עניין הוא ביום השביעי עצרת להווה אלוקיך, היינו לפי שבשביעי של פסח היה נס דקריאת ים סוף. והנה פסח מצרים, היה חימוצו נוהג רק יום אחד, אם כן הרי זכו לקריאת ים סוף, שלא על ידי אכילת מצה כל ששת הימים, ומדוע לדורות נאמר שבעת ימים תאכל עליו מצות, כלומר שוב הפער הזה בין פסח מצרים לפסח דורות, שמעלה עוד פעם את השאלה הזאת, איך אנחנו אומרים שמה שאנחנו עושים היום זה זכר ליציאת מצרים, שאנחנו מתנהלים אחרת, זה לא נראה ככה. וגם, זה דווקא על ידי ששת ימים תאכל מצות, על ידי זה שיכולו לבוא להיות ביום השביעי עצרת, כלומר, פעמיים, פעם אחת למה אנחנו משנים ממה שהיה במצרים, פעם שנייה איך אתה תולה את שביעי של פסח בששת ימים, אחרי שבמקור זה לא היה ככה, בששת ימים אכילת מצות שבמקור זה לא היה ככה. וגם להבין מה זה בשביעי של פסח נאמר עצרת להשם אלוקיך, ובשמיני עצרת נאמר עצרת תהיה לכם. בואו לא נתעכב על זה, בשתי מילים, עצרת זה חג שמסיים חג ארוך יותר, בסדר, זה המושג עצרת, זה קורה בשמיני עצרת, זה קורה בשביעי של פסח, שזה שני סופים של חג, בחזל זה גם שבועות, אבל זה חזל, זה לא בתורה, וגם אז חזל מתייחסים לזה ככה, כנראה כי שבועות מסיים את ספירת העומר, שזה גם כאילו מפסח ועד שבועות, זה מין חול המועד ארוך כזה. אבל ההבדל הוא שבשביעי של פסח עצרת היא להשם, בשמיני עצרת העצרת היא לנו, ושוב זה יהיה בחלק של שביעי של פסח, לא נתעכב, גם להבין מה שכתוב, ויפו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה, דמשמע, שזהו נתינת טעם למה שאפו מצות ולא חמץ, לפי שגורשו ממצרים ולא הספיק להחמיץ, וזה תמוד, הרי נאסר להם אכילת חמץ יום אחד על כל פנים כדאית בפסחים, אם כן, איך היו יכולים לפות חמץ, עד שצריך נתינת טעם כי גורשו, אם פה כבר אנחנו נכנסים למה שאדמור הזה כן מתבונן, ומה שהיה במצרים ומדבר על השתי מצות שאנחנו מדבר עליהם עוד בעריכות אחר כך, ופה הוא שם לב שבעצם בני ישראל אפו מצה באמת פעמיים, פעם אחת הם אפו בליל הסדר, לקראת ליל הסדר, כשהם צובו על מצות ומרורים יאכלו את הפסח, או בערב תאכלו מצות, ובפעם השנייה הם אפו אותו שוב עוגות מצות כי לא חמץ, כי הם גורשו ממצרים, וגם כאן שואל אדמור הזה כן, מה פירוש לפי שהם גורשו ממצרים, הרי הם היו אמורים להישמר מחמץ בכל מקרה, כלומר יש פה מצה שלא ברור למה היא נהייתה מצה, האם היא נהייתה מצה כי השם ציווה שהיא תהיה מצה, או שהיא נהייתה מצה כי ברמה טכנית לא הספקנו. ועכשיו הוא מעמיק את השאלה עוד יותר, ואומר גם להבין מה שאומרים בהגדה, מצה זו שאנו אוכלים על שום מה, על שום שלא הספיק בצקת של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה אליהם מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא גאלם, הרי בלבחי נמי כבר נצטוו על מצות ומרורים יאכלו. כלומר שוב, גם בהגדה,
אגדה לוקחת פה צד, כן, היא אומרת שהמצה שאנחנו אוכלים עכשיו היא על שום הסיפור הזה של החיפזון, אבל אמרנו קודם שזה לא כל כך פשוט, שגם החיפזון הזה, מה פירוש חיפזון? הרי היה לך ציווי, למה אתה אומר חיפזון? ועוד יותר, שהיה לך ציווי עוד קודם על מצות ומרורים יאכלו, כלומר לא רק שהיה לך איסור חמץ, היה לך ציווי לאכול את הפסח על מצות ומרורים, אנחנו יושבים פה בליל הסדר, מדמים את אכילת הפסח, כן, כמעט, לא ממש, כי אנחנו לא יכולים לאכול קודשי בחוץ ולא להזכיר את זה, אבל עושים כמו אכילת פסח, אז עכשיו להגיד שהמצה שלנו היא כמו המצה של הבוקר, שלא הספיק המצק להחמיץ, זה מצת מצווה. ועוד זה שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים היה אחר חצות לילה, וציווי על מצות ומרורים יאכלו, היינו קודם חצות לילה, שהפסח אינו נאכל אלא עד חצות, וכן מצה זו שאנו אוכלים הוא גם כן קודם חצות דווקא, וכן איך הוא שום שנגלה. כלומר, מה קורה בליל הסדר? אנחנו באמת מדמים את מה שהיה לפני חצות הלילה, כשזה עוד לא היה שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים. למה האגדה כן מחברת את שני הדברים ביחד ועושה פה סלט? וכמו שאמרנו קודם, אם אני מתבונן בפרטים, אז אני פתאום שם לב לכל מה שאדמו"ר הזקן מראה כאן, ופתאום באמת עולה השאלה, מה קורה כאן עם המצה? ככה שהרבה מאוד מהדיוקים פה של אדמו"ר הזקן במאמר הם ממש דיוקים בפשט, ממש אחד לאחד. כמובן, הסברים הפנימיים יותר של החסידות הם על גבי זה, אבל כמו בהרבה מקרים, הפשט והקבלה מתחברים מאוד חזק ביחד. עכשיו אדמור זקן מתחיל לענות, ומה שהוא יענה בשורות הקרובות זה בעצם איזה מין כותרת כזאת לכל העניין, הוא לא יפרט הרבה, ואחר כך הוא ייכנס לפירוט. והעניין הוא, דהיני גבי בערב תאכלו מצות, כתיב מצות חסר ואב, מצת, כן? לגבי ויופו וכולי עוגות מצות, כי לא חמץ, כן? אז כתיב מצות מלא בוו. והיינו כי הוו זהו המשכה שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים. בדרך כלל בתורה כתוב מצות עם וו, באופן כללי. יש שני מקומות, נדמה לי, שכתוב מצות בלי וו, אחד מהם זה בערב תאכלו מצות, בפעם השנייה אני לא זוכר. לא יודע אם אפשר להסביר אותה לפי העיקרון של אדמור הזקן כאן או לא, אבל על כל פנים להגיד שמצות חסר וו זה חריג יחסית, בדרך כלל המצות הן באמת מלאות, וכאן אדמור הזקן שם לב ואומר, אם יש לי וו, סימן שיש לי איזושהי המשכה, וו היא מסמלת שנכנס פה עוד משהו, וכשאין לי וו אז חסרה המשכה, ומה זה המשכה? המשכה זה שנגלה אליהם מלך מלכי המלכים, כמו שהוא יסביר בהמשך משהו באריכות. זאת אומרת, יש לי מצה שהיא מצה עם גילוי, מצה שהיא מצה בלי גילוי. אם כן, היה בית בחינות מצה. אחד, מה שכתוב בערב תאכלו מצות, שהיא מצה בקודם חצות, והיא מצה, מצות חסר וו, והבית מה שכתוב בהפוך הוא למצות, הוא המצה שאחר חצות והוא מלא בוו, דיינו אחר שנגלה עליהם. ועל כן, אמר בהגדה, מצה זו שאנו אוכלים על שום מה, על שום שלא הספיק בצקת של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים וכולי, שהוא עניין מצות מלא בוו, שהיה אחר חצות דווקא, והמצה זו שאנו אוכלים הוא גם כן מבחינה זו, והיינו מדכתיב ששת ימים תאכל מצות בוו, שמזה מוכח שמצה זו שאנו אוכלים היא גם כן מבחינה מדרגה זו, ולכן על ידי זה ימשך להיות ביום השביעי עצרת. אז קראתי את זה קצת מהר, בואו נתעכב על זה טיפה. שוב, את רוב מה שהוא אומר כאן, כמעט כל מה שהוא אומר כאן, או אולי אפילו הכל, הוא בעצם מפרט אחר כך בצורה הרבה יותר רחבה במשך המאמר. אבל בנקודה ראשונית, קודם כל, אני מנסים לב, באמת נראה שלאכול מצה לפני שהקדוש ברוך התגלה, ואחרי שהקדוש ברוך התגלה, זה שני עולמות. כלומר, כשאנחנו יושבים במצרים, ופרו עדיין שולט, ועם כל המכות שהוא חטף, הוא עדיין מסוגל להגיד למשה רבינו, לא, אתם לא יוצאים, אנחנו נשארים שם ועומדים, אז התחושה הכללית היא שהקדוש ברוך הוא, סליחה שאני אגיד את זה במילים חריפות, הקדוש ברוך הוא זה הכל דיבורים. זה מבטיחים גאולה, מבטיחים, אומרים, אנחנו יודעים, כן, תיאורטית הוא יכול, אבל מעשית, יש כללים בעולם, ופרו אומר לא, וזה, שם זה עומד. וכשאני אוכל מצה בערב, לפני שיצאנו, ואני אוכל אותו ככה, מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם ומקליכם בידכם, אני ממש מתכונן לצאת, אני חצי ארוז, כן, אז זה ביטוי של אמונה מאוד מאוד גדולה, וזה ביטוי של אמונה ממקום מאוד חשוך, ממקום שאין לי שום הוכחה, שבאמת זה הולך לקרות, אני ממש הולך על הקדוש ברוך הוא בלי שום הבנה, ובלי שום, שאני ממש לא רואה שזה קורה, וממילא, אני מרגיש יותר את העוני שבדבר הזה, אני יותר מרגיש את ה... לא רוצה להגיד הליוות, כי אני לא יודע אם זה המצב, אבל איזושהי תחושה כזאת היא שקצת מסכנות, נעבך, הם עושים פה עניינים, כן, אני חושב... אבל זה כן אחרי, אחרי 12 מכות. מה זה? זה כן אחרי 12 מכות. אחרי 9. זאת אומרת, זה לא בדיוק... אחרי? 9 מכות. למה? אתה מכת... אחרי 9 מכות, סליחה, כן, 12, אני ב... הלכתי רחוק קצת. זה אחרי 9 מכות, אבל בסוף,
הקדמת את ארבע כוסות להיום. אני מסטול גם בלי כוסות, כן. טוב, אז אברהם, הוא עבר דירה אתמול, הוא עוד לא מיושב, זה בסדר. מזלת, מזלת. אז זה נכון, הוא מכרה 9 מכות, אבל בסוף הסדר העולמי לא השתנה, כלומר, מה קורה בסוף? זה הרי שאלה שאפשר לשאול אותה גם על איך פרעה מעז להגיד למשה רבינו לא השליח. כן, בסוף, ולמה משה רבינו מחכה, מה היה קורה אם היו יוצאים בלי רשות? זה שאלות שגם המפרשים קצת דנים עליהם באמת, אבל בסוף, כאילו תחשוב על עצמך בתור יהודי פשוט במצרים. אחד כזה שלא עסוק עם כל הפוליטיקאים, לא מבין את מה שהולך בחלונות הגבוהים. אז הוא רואה שכנראה, אם אני זוכר נכון, חז"ל אומרים שהשיעבוד כבר הפסיק. כלומר, הוא רואה שיש הטבה במצב. כן, יש ממשלת ימין. אבל בסוף הבג"ץ שולט. בסדר, זה הרגשה. הרגשה שאתה לא באמת מצליח לשנות את המציאות. אתה כאילו כלוא באיזשהו מקום. ופרעה עומד בשלו, ושוב, משהו ש... אני חושב שממש היום, אתמול יצא לי לכתוב אותו, להגיד אותו, מצרים העתיקה הייתה האימפריה ששלטה יותר זמן מכל אימפריה אחרת בהיסטוריה ידועה לנו עד היום. כלומר, אנחנו כבר יודעים היום בהיסטוריה שיש ממלכות עולות וממלכות יורדות, אבל לפני יציאת מצרים לא ידעו את הדבר הזה. קשה לנו לצייר דבר כזה. לפני יציאת מצרים המציאות הייתה שמצרים עולה ולא יורדת. היא נשארת שם. וחז"ל אומרים שמעולם לא ברח עבד ממצרים. מצרים הייתה הדבר הכי יציב בעולם, יש פירמידות. תחשבו על פירמידות, אנחנו מסתכלים על הפירמידות בהשתאות, תחשבו איך מסתכלים עליהם אנשים שרואים אותם נעמדות שם, תחושה של משהו אימתני, נצחי, לא זז, והנה יש מכות, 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 כן, קוראים תקלות, אבל בסוף הממלכה נשארת. יש כתובות ידועות במצרים העתיקה שמספרות קצת אולי על המכות, על כל מיני אסונות שקרו להן והכל. אז כשאתה מסתכל על זה בקונוטציה של היסטוריה המצרית, כמו שהיסטוריונים מסתכלים בלי להסתכל על עם ישראל, אז האימפריה חטפה איזה מכה, זזה קצת ימינה שמאלה, אבל בסוף האימפריה ממשיכה, לא קרה אסון, לא, משהו מהותי לא השתנה. מה ששינה את התמונה זה רק מה שהיה אחרי חצות שפתאום קמים ויוצאים. לכן גם בקריאת ים סוף כתוב שעד שלא ראו את המצרים, והר ישראל את מצרים מת לשפת הים, והר ישראל את היד הגדולה שרסה של מצרים, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. כאילו, מה היה עד עכשיו? אותה שאלה שאתה שואל, 10 מכות ראיתם, לא 9, ועד עכשיו לא האמנתם? עד שלא ראו את מצרים מתים, ואנחנו ממשיכים הלאה, זה היה משהו בלתי נתפס, ממש, זה החוויה. וזה מה שהוא גם אומר כאן, שעד שלא נגלה עליהם מלך מלכי המלכים, אז הם נמצאים במקום אחר, מקום שבו הוא ידבר אחר כך על החמצה, הם עדיין בסכנת חמץ, בעזרת השם אני מקווה שנגיע לעוד ד' ונדבר על זה, אז הוא ידבר שם על זה שהמצה הראשונה היא מצה שהיא, כמו שאנחנו מכירים היום, מאוד מאוד צריכים להיות לחוצים שהיא לא תחמיץ, כן, אסור לעצור שנייה, חי דקות, כל החומרס היה צריך לעשות במצה הראשונה. במצה השנייה הוא אומר, טכנית זה היה יכול להחמיץ, כי הוא אומר, בזמן שעבר כשהם נסעו מרמסס לסוכות, בטח שברו יותר מחי דקות. הבצק יכל להחמיץ שם בדרך, אבל הוא לא החמיץ, למה? כי הקדוש ברוך הוא היה גלוי, כלומר, החוויה הייתה כל כך, כאילו לא נחו לשנייה מבחינה נפשית, הרעד הזה, התחושה הזאת שמהפכה קורית כאן, הלחץ או היראה, כמו שהוא מתאר אותה, היא כל כך גדולה שאין הזדמנות, אין מספיק, להחמיץ צריך נחת. כן, הבצק הוא, כשהוא נח הוא מחמיץ, כי אם הוא זז כל הזמן הוא לא יכול להחמיץ, אותו דבר בנפש שלנו. אחד שרוצה להשמין, מה שנקרא, הוא משמין מנחת. בשביל שאני אוכל לתפוס מקום, אני צריך להרגיש יציב במקום שלי, אחרת אם אני כל הזמן מטורטר, כן, מה קורה לבן אדם שנמצא כל היום בלחץ, כי הוא לא מצליח לישון, הוא לא מצליח לאכול, הוא יורד במשקל, הוא לא עולה, כן, אז כאילו בציור הזה, כשהקדוש ברוך הוא מתגלה, יש איזשהו משהו זז פה, ולא יכולים להחמיץ בכלל. ולפני שהוא מתגלה, את הכל, העולם כמנהגו נוהג, כאילו, לא ברוך שאנחנו מצליחים לצאת. ולזה הוא קורא, מצות חסר וב. הוא יגיד גם שמצות זה מלשון מצה ומריבה. זאת אלו שחסרות וב. צריכים לריב עם המציאות כדי להצליח להיות בתודעה שבאמת קורה משהו. בסדר, אני יכול להגיד ש...
שגם אני שואל את השאלה הזאת בקטע של התשע מכות, כאילו לא לגמרי מבין מה היה שם וזה, אבל, אבל בסוף זה נראה שבאמת, לא, כשוב, אני גם אזכיר עוד משהו אחד, הרי פרו רודף אחריהם אחר כך, כאילו, מה עלה בדעתו של פרו, אחרי שהוא חטף 10 מכות, לקום ולרדוף. אז שוב, אז חז"ל אומרים שהשם הכביד את ליבו, כתוב גם בתורה, אבל חז"ל מסבירים שזה היה משהו לא טבעי. אבל באיזשהו מקום, יש גם משהו כן טבעי בכל הדבר הזה, שמישהו בא ולוקחים לו אותה, כן? מזיזים לו את הגבינה, לוקחים לו את המקום שלו, אז באופן טבעי הוא ממשיך להתנהג כאילו זה לא קרה. לא, לא כל כך מהר אני מסכים להאמין שזה קורה. וזה גם עוד פעם משהו שאדמור זה כן יגיד אחר כך, שהסיבה שעושים מצה לפני חצות, זה כדי שנסכים להאמין שזה קורה כשזה יקרה. אם כבר נגיד את מה שאני ככה מצייר את זה באופן טבעי, מה קורה בליל הסדר? אנחנו יושבים ומדברים על גאולה, מישהו באמת מאמין שזה יכול לקרות עכשיו? כשאומרים לנו משיח נאו, אנחנו מתעצבנים הרבה פעמים, זה נראה משהו לא, לא אמין במיוחד, סליחה שאני אומר ככה. מאוד קשה לפתוח את העיניים ולראות את המשיח, זה משימה קשה, זה לא משימה פשוטה. אז לשבת בליל הסדר, ולהאמין שיציאת מצרים יכולה לקרות גם עכשיו באותה צורה, ולא פחות, כאילו, כשבוך ומנהל את העולם גם היום, לא רק אז, זה אתגר, זה לא פשוט כל כך. אז במובן הזה, מה זה? במובן הזה גם המצע שלנו היום בליל הסדר היא גם מצע חסרה, מצע שאנחנו רוצים לקבל בה את הגילוי. אבל מצד השני היא גם מצה מלאה. למה היא גם מצה מלאה? כי אנחנו כבר כן יודעים שמצרים הייתה וירדה, וכשהיא באה לזה רודן היום, אז אנחנו אומרים, עברנו את פרו, נעבור גם את זה, ובאמת משהו השתנה מהרגע שעברנו את פרו. ולכן אנחנו כן מרגישים שהשם נגלה. אחר כך הוא יגיד שזה קשור מאוד לתורה ולמצוות, שאנחנו מקיימים, ולזה שאנחנו באמת קשורים לקדוש ברוך הוא כל השנה, וכן הרבה יותר קל לנו להגיד את זה, אבל בסוף המצה שלנו היא באמת מצה, שהיא מורכבת משני החלקים האלה, כמו שהוא אומר כאן, שהמצה זו שאנו אוכלים הוא גם כן מבחינה זו, כלומר הוא גם מצה מלאה והיא גם מצה חסרה, באופן פשוט היא מצה חסרה, היא מצה שלפני חצות, אבל, וגם זה קצת מצבנו, אבל היא גם מהמצה המלאה, גם, זה, גם את זה אנחנו חווים בתוך ליל הסדר. בסדר, אז זה כאילו המסגרת הכללית. עכשיו, אני מתלבט אתכם פה בכל רם, לקרוא את עוד ב' או לדלג ישר לעוד ג'. כן, עתיד לדלג. אתכם איתך ישר לדלג. מישהו מתנגד? עוד ב' הערכנו ב... אפשר לדלג. בסדר גמור. אז בשתי מילים, מה שאומר בסוף בעוד ב', הוא אומר, צריך לשים לב שכשאני אוכל, אני מקבל איזושהי חיות ממשהו הרבה הרבה יותר בסיסי, שהוא מעל השכל שלי, הוא יותר קשור לעצם הנפש שלי, או ל... לדברים מאוד, מאוד פנימיים שלי, וגם בעולם אותו דבר, הוא קשור ליסודות של העולם, לא לאיך שאני מנהל אותו, לא לאיך שהעולם עובד לפי שכל, ולכן זה מוסיף לי הרבה חיות לאכול, מאוד מאוד עוזר לי, וזה האוכל הגשמי. עכשיו מתחיל מיות ג' ששם הוא מתחיל באמת את מצוות אכילת מצה. ועל פי הקדמה הנ"ל יובן גם כן בעניין מצוות אכילת מצה בחג הפסח, כן, מתחילים את עוד ג'. דמבואר בזוהר ויצא, דכמו שבהשכלת גשמיות אין התינוק יודע או משכיל כלום עד שתואם לחם, וכמבואר הטעם למעלה, כך בצאת ישראל ממצרים לא ידעו להשכיל גדולת השם עד שאכלו מצה, שהיא בחינת לחם היוצא מן הארץ העליונה. כלומר, הוא הביא בעוד הקודמת שני מאמרים שהם המאמרים הקלאסיים, נקרא לזה, שבהם אנחנו, החסידות כל פעם מוכיחה שהלחם גורם לתוספת בשכל. אחד זה הסיפור על רב נחמן, ששאלו אותו שאלה והוא לא ידע לענות, ולמחרת הוא ענה ואמר, למה לא עניתי לכם אתמול? כי לא אכלתי בשר דתורה, לא אכלתי בשר שור, אז כשאוכלים בשר, אוכלים טוב, מה שנקרא, גם יודעים לענות טוב, אבל המאמר השני זה שאין התינוק יודע לקרוא אבא עד שיטעם טעם דגן, אבל יש הבדל בין שני המאמרים האלה, כי במאמר של רב נחמן, רב נחמן היה חכם גם בלי הבשר, רק הוא לא היה מספיק מחודד עד הסוף, אבל בתינוק, התחושה היא שהוא פשוט לא מבין איפה הוא חי, עד שהוא אוכל משהו, אוכל לחם, אוכל דגן. זאת אומרת, לפני זה הוא יונק, והוא בעצם מחובר לאמא שלו, והוא לא, כאילו, לא לגמרי נולד עד הסוף, הוא לא לגמרי מבין שיש עולם. מבחינתו, הכל זה עדיין אותו סיפור, הוא אכל את אמא שלו לפני שהוא נולד, אכול אותה אחרי שהוא נולד, לא לגמרי מבין מה הולך. ברגע שהוא מתחיל לאכול לחם, שם הוא מתחיל בכלל להבין את כל הסיפור.
ולכן הלחם הוא באיזשהו מקום, הדגן שהוא כאילו המאכל הבסיסי ביותר, הוא נותן יותר מאשר סתם חידוד בשכל, הוא מחבר אותי בכלל לעולם החיצוני, הוא גורם לי להבין שהעולם יכול לתת לי משהו, שאני יכול להיות ניזון ממנו. כן, באופן טבעי, אפשר לצייר את זה ככה, שבן אדם יכול לשבת בתוך עצמו, ולחיות עם הדמיונות שלו, וליהנות, יכול לשבת לדמיין. כן, מישהו אמר לי היום שזה היסוד לסמים בחז"ל, זה פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם כפיתחו של אולם. אדם יכול לשבת ולדמיין, וזה חי בתוך הדמיונות שלו, הכל בסדר. ואז יום אחד מישהו נותן לו לחם לאכול, כי נותן לו משהו ממשי, שהוא יכול ליהנות ממנו, פתאום הוא קולט שהעולם בחוץ הוא משהו חזק. זה לא מה שקורה לי רק בתוך הראש, זה משהו מאוד מאוד חזק. ואז הוא נפתח, ואז אפשר להתחיל לדבר איתו, וזה בעצם כאילו מה שקורה לתינוק, בצורה קצת משחיקה אני אומר את זה, אבל זה קצת מה שקורה לתינוק, כי הוא טועם לחם. ופה הוא בא אדמור זקן ואומר, בסדר, זה לחם, אבל מה זה מצה? מצה זה לחם שהוא יוצא מן הארץ העליונה, ולכן מה שהוא מחזק באדם, הוא מחזק את השגת גדולת השם, ולא את ההשגה של הגשמיות כמו שהלחם הרגיל מחזק. ננסה טיפה להתבונן בדבר הזה של הלחם שיוצא מן הארץ העליונה, ושוב, זה דברים שכתבנו בימים האחרונים. בעצם, כשאני אוכל לחם, ממה אני נהנה? אני נהנה מתחושת קיום מאוד מאוד חזקה. מתחושה שאני לבד, לא ברור לי כמה אני קיים, ואם אני לא אוכל, אני גם באמת לא יהיה קיים. וכשאני אוכל, אז משהו מאוד ככה, אני חווה את הקיום בצורה מאוד מאוד טובה. זה חוויה, זה טעם חזק, זה תחושה שמשהו נכנס לי, מיישב לי את הגוף. קיצור, אוכל. מה קורה כשאני אוכל מצה? קודם כל, באופן פשוט, הטעם שלה הרבה פחות מעניין, כאילו, הוא הרבה יותר יבש, הוא מאוד זה. אבל בעיקר, האמירה היא שההיגיון של המצה הוא היגיון הפוך מההיגיון שהעולם שלנו עובד לפיו. כי העולם שלנו באופן פשוט עובד ככה, שכמה שאתה יותר חזק, אתה גדל, כמה שאתה יותר גדול, אתה רוצה לגדול עוד יותר ועוד יותר, כי זה מה שאני יודעת לתפוס מקום בעולם, זה הסיפור, לכן זה מה שאני מספר עליכם, עליכם אומר לך, אם אתה תצליח לתפוח טוב, אתה תהיה טעים יותר, אתה תהיה מוצלח יותר, אתה תהיה איכותי יותר, פתאום בא המצב ואומרת, לא, בוא נהיה ענייניים, מה שנקרא, בוא, מה יש פה, לחם, קמח, מים, בוא, זהו, זה מה שאנחנו משאירים ולא שום דבר, וההיגיון הוא לא, הוא לא, הוא יען בדיוק הפוך. עכשיו, קשור גם לזה שהמצה היא לחם של נוודים, לחם של מישהו שיכול, גם הוא מחזיק יותר זמן מעמד, כן, הוא כמו קרקר, כן, הוא לחם כמו צנים, הוא לא מתקלקל כל כך מהר, וגם הוא לא מצריך להיות הרבה זמן במקום אחד, עופים אותו צ'יק צ'ק וממשיכים הלאה. כלומר, כאילו, בשביל לאפות לחם, אתה באיזשהו מקום צריך להתמקם, צריך לשבת, צריך לתת לו לתפוח, צריך שיהיה לך מקום סודר, ושאתה זז עם הכל למקום, אז המצה היא הרבה יותר פרקטית. ואז שוב, באה המצה ואומרת, בוא, אל תחפש לי להתיישב, אל תחפש לי לצבור קניינים, קח מה שצריך ובוא נתקדם, זה כאילו הציור של המצה. אז כשאני אוכל מצה, אני בעצם מסתכל ואני אומר, אני פועל פה בצורה לא מתאימה לעולם. אותו דבר, אם תסתכלו על המצה שבני ישראל אכלו במצרים, זה בדיוק היה היגיון. יושבת מצרים, שהיא אימפריה, אני אגיד את זה שוב בצורה הזה, באופן פשוט, טיפש מי שהולך מפה, תשתלטו על השלטון, אתה כל כך חזק ריבונו של עולם, קח את פרעה, דרוק אותו לכל הרוחות, ותשתלט על האימפריה הכי חזקה בעולם, זה ההיגיון, מה אתה שולח את האנשים למדבר, להתחיל לחפש את עצמם באיזה מקום שאין בו שום אפשרות להתיישב נורמלי, משהו פה לא עובד, אין היגיון, זה גם מה שפרעה דרך אגב אומר למשה כל הזמן, אומר לא, רדו כי רעה נגד פניכם, כאילו, מה, איזה היגיון יש לך, מה אתה לוקח עם שלם, מסתובב איתו במדבר, מה קרה לך? אתה רוצה לעשות איזה משהו, אתה רוצה לצאת לחופש, תצא קצת לחופש, עושה משהו, אבל מה זה לקחת את כולם וללכת? יש פה משהו שהוא באמת, אמיתית, הוא סוג של היגיון לא לגמרי, שלא לגמרי עובד לפי העולם שלנו, זה דבר אחד שצריך לשים לב אליו במצע.
מבחינת הביטוי הארץ העליונה, הארץ העליונה מבחינת הספירות בקבלה זה מלכות, וכשאנחנו מנסים לצייר לנו מה זה אומר, מלכות זה אצילות, סליחה, כשאנחנו מנסים לצייר מה זה אומר עולם האצילות, אז המשל הכי מובן שאני מכיר לזה, רק לאחרונה גיליתי שהמקור שלו זה רבי איזיק, אני הכרתי אותו מרב איציק, אבל עכשיו לאחרונה גילינו שהמקור שלו הוא מרבי איזיק, לא בדיוק בצורה שאני אומר אותו, אבל מאוד מאוד קרוב, וזה אומר שכשאני רוצה לדמיין מה קורה, איך מוציא משהו יש מאין, אז הדוגמה הכי טובה שאני יכול לדמיין זה באמת שמישהו ממציא היום יש מאין, זה יזם שמקים איזשהו מפעל יש מאין, לא היה מפעל, עכשיו יש, מציאות שלמה, וכשאני מתבונן במפעל הזה, אז יש את המפעל כמו שהוא קורה בשטח, רצפת הייצור, והפועלים שעובדים שם והכל, שזה מקביל קצת לעולם העשייה, רק כך יש רמות מסוימות של ההנהלה, אני לא ניכנס לכל הפרטים, ובסוף יש את המפעל כמו שיזם דמיין אותו בראש שלו, וכשזה יושב אצל היזם בתוך הראש, בעצם יש פה משהו שכל הפרטים שיהיו אחר כך, הם משקפים את מה ש... כאילו אם עבדת טוב, אז כל הפרטים שיהיו בשטח משקפים את מה שרצית כשחשבת, כשדמיינת בראש, ואז בעצם יש לך בתוך הראש עולם שלם, דמיון שלם, איך אתה רוצה שזה יהיה, ובפועל זה קורה בשטח אחרי שיישמת. אז לפי זה, יש הארץ התחתונה, זה בעצם הסך הכל, המציאות שאנחנו חיים בתוכה כאן, כל עולם העשייה, כל העולם שאנחנו חיים בתוכו כאן, והארץ העליונה זה הסך הכל של איך שהיזם, כביכול הריבונו של העולם, דמיין את איך שהעולם יהיה, איך הוא חשב, איך הוא צייר, איך הוא תכנן שהעולם יהיה. זה הארץ העליונה. עכשיו, כמו שהעולם הזה, הארץ שלנו מוציאה לחם, כלומר, היא מצמיחה דברים, איך זה עובד? בעצם הכל היה מן האפר, הכל שב אל האפר. יש פה ארץ, והיא מוציאה צמחים, כן, הקדוש ברוך הוא ככה ברא את זה, שהיא מוציאה צמחים, יש עליה חיות, יש עליה בני אדם, וקורה שם הרבה דברים, ואחר כך כשהם מתים, חוזרים אל הארץ בחזרה, וחוזר חלילה, וכל העסק פה מתנהל. עולם שלם, כמו לצורך העניין, אם יש לי הצגה, אז יש את הבמה, שעל הבמה הכל קורה, בסדר, זה גם הארץ, אז אותו דבר קורה בארץ העליונה, גם היא יודעת להוציא כל מיני דברים, כל מיני פרטים שהם חלק ממה שנתפס שם. עכשיו, שוב, אם ניקח שנייה את הדימוי הזה של היזם, תחשבו שהוא הולך ומשתף אדם שהוא בעלים של כזה מפעל גדול, או במשל של רבי איזיק זה המלך שמוציא צבא, כן, הרמטכ"ל, או המלך יותר מהרמטכ"ל אפילו, שיש לו צבא, אז נניח שאחד כזה, או מלך, או יזם כזה, בא, נדבר על מה שאנחנו יותר מכירים מהחיים שלנו, בא יזם כזה שעומד בראש, או מנכ"ל כזה שעומד בראש איזה ארגון, לוקח איזשהו עובד ואומר לו, תשמע, בוא אני אסביר לך משהו, אני רוצה שתבין מה אכפת לי, תבין למה אני רוצה שאתה תעשה איזשהו משהו מסוים. אז מה קורה לאותו עובד כשעושים לזה? קודם כל, יש לו המון חיות מזה, הוא מקבל מזה משהו מאוד מאוד משמעותי, שחיברו אותו למשהו הרבה יותר פנימי ממה שהוא רגיל להיות מחובר אליו. הדבר השני שקורה לו זה שהוא פתאום חושב אחרת מאיך שהוא חשב עד היום, כי פתאום הוא קולט מה, איך הבוס של הבוס חושב, ואז הוא מתחיל לחשוב גם קצת אחרת, אז הוא לא לגמרי ישנה את טעמו, בסוף הוא עדיין בתפקיד מסוים, אבל הוא כן מתחיל לחשוב קצת אחרת, וזה מה שקורה בעצם גם לנו, שאנחנו אוכלים מצה. מה הקדוש ברוך הוא חושב בארץ העליונה? אז פה אם אנחנו שמים לב, בארץ התחתונה, כמו שאמרנו קודם, הציור הוא שכל אחד מרגיש, כאילו, ממה הארץ בנויה, למה יש גשמיות, כי הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה גשמיות. בתהליך שהיה של שבירת הכלים, אני קצת ככה מערבב את זה, אבל בתהליך שהיה של שבירת הכלים, בזה שאנחנו, למה הגשמיות היום, כן, של גלות, למה יש גלות, מה זה אומר שיש גלות, שהעולם נמצא בגלות, מה קורה כשהעולם בגאולה, מה קורה כשהוא בגלות. כשהעולם בגאולה אנחנו רואים את מה שהשם רוצה, שיקרה בעולם, ואנחנו פועלים לפי זה, הכל גלוי, וכשאנחנו בגלות, הכל נסתר, כלומר, התחושה שלנו היא שהעולם פועל לבד, בלי ההנחיה של השם. אז כשהעולם פועל לבד, ומה שמניע את העולם, זה החוויה הזאת שאומרת, השם רצה שאני אהיה קיים, רק אני לא מייחס את זה להשם, כי יש גלות, אז אני אומר, יש לי רצון קיום מאוד מאוד חזק, יש לי דחף מאוד חזק להיות קיים, אז כל העולם עובד, שאני מנסה להיות כמה שיותר קיים. ומה קורה בארץ העליונה? וכשהיזם, אם נחזור לזה, צייר את המפעל שלו, אז לא הייתה איזושהי מטרה, שהוא צייר איך שכל דבר במפעל הזה, פועל לקראת אותה מטרה שהוא צייר. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, סליחה, איזה מטרה הייתה לו?
ולא מטרה, לעשות דירה בתחתונים. אז כשהוא מצייר איך העולם עובד, הוא רואה איך כל אחד ואחד מנסה לייצר דירה בתחתונים, מנסה לייצר לו דירה. אז כשהוא נותן לי לחם, כשהוא נותן לי, מזין אותי מהארץ העליונה, אז מה החוויה שאני מקבל? בניגוד ללחם שאני מקבל בארץ התחתונה, שאני מקבל חוויה שאני רוצה להיות מאוד קיים, בלחם שיוצא מארץ עליונה אני מקבל חוויה שאני רוצה להיות מאוד דירה, מאוד נותן מקום, מאוד בטל לקדוש ברוך הוא, מאוד כלי לקדוש ברוך הוא. זה התובנה, זה המזון שאני מקבל, כשאני מקבל לחם שיוצא מארץ עליונה. ממה אני חי? זה כאילו הציור. מה מחיה אותי? מה משמח אותי? האם משמח אותי להרגיש שצברתי עוד משהו, שיש לי עוד, שיש לי, שאני כן, יושב טוב, מה שנקרא, או שמשמח אותי לחשוב שהצלחתי לגלות את הקדוש ברוך הוא עוד פעם, או שהצלחתי לתת מקום לעוד קדושה, או לעוד מישהו, או לעוד דבר, איזה, ממה יש לי יותר חיות? בסדר, האם יש לי יותר חיות מזה שאצלי, לא יודע מה, אני מצליח לתת מקום להמון המון אנשים לבטא את עצמם, או שיש לי יותר חיות מזה שאני הצלחתי להתבטא בפני המון אנשים, בסדר, נניח, אם אני לוקח את הדבר הזה, יכול להיות לזה עוד הרבה דגמות. אז המצא, ההיגיון שלה הוא היגיון שאומר, אני לא תופס מקום, אני ההפך, אני משמש כמצא בעין, כבסיס, כמקום שהוא בטל ומוכן לקבל ממישהו אחר, לכן זה נקרא לחם שיצא מן הארץ העליונה. בוא נראה איך הוא... מדבר פה רק על המצא השנייה או על שתי המצאות? לא, הוא ידבר פה על שתי המצאות. מדבר פה על שתי המצאות, הוא גם יסביר את זה, כי גם המצא הראשונה היא מצא של ביטול, היא מצא שמה שהיא אומרת זה, שאני קודם כל לחם עוני, אני מרגיש עני, אני לא מרגיש עשיר, ההפך אני מחפש להיות עני, וגם היא, שוב, עצם העובדה שאני אופה מצא ולא אופה לחם, כי אני, מה אני מבטא באפיית המצא, את זה שאני לא תופח, אני אין לי, בוא נראה איך הוא אומר את זה פה בפנים, הוא ממש כותב את זה, אבל אני נשאר מאוד בסיסי, מאוד מינימלי, כן, נגיד את זה במילים אחרות, זה שאני קיים, זה לא גאווה, תשבוך הוא ברא אותי, אז אני קיים, מה, יש לי תפקיד, זה שאני מתנפח, זה כבר הסיפור, והמצא היא לא מתנפחת, גם המצא הראשונה, מצא מטבעה היא לא מתנפחת, כשמישהו בא ואומר, אני לא מתנפח, אני, זה שאני קיים, זה, שוב, אני מנסה לעשות שליחות, אבל אני לא מנסה להתנפח, זה ההיגיון של המצא, ו... נמשיך לקרוא בפנים, שעל מוצא פי השם הנמשך בלחם זה יחיה אדם והנפש אלוקית, לדע ולהכיר את מי שאמר והיה העולם, וכמו שנמשך חיות סתם לנפש השכלית מלחם גשמי כנן, כך נמשך מאכילת מצא בפסח חיות לדעת הנפש האלוקית. כן, זה מה שהוא אומר, יש דעת לנפש השכלית, כן, או חיות לנפש השכלית, ויש דעת הנפש האלוקית. כלומר, מה שדיברנו מקודם זה סוג הדעת של הנפש האלוקית, איך הנפש האלוקית מתייחסת לעולם, היא מחפשת את המקום שבו השם יכול להתגלות בו, ואכילת מצה בפסח נותנת חיות לדעה הזאת, לדעת הזאת, אחר כך יגיד שזה גם דעת עליון. והעניין כי החמץ הוא בחינת הגבהה והתנשאות, שתופח ועולה ומגביע את עצמו, מה שאין כן מצה שאין בה שום הגבהה, וכמו כן בעבודת השם, חמץ הוא בחינת התנשאות וגסות הקליפה, מה שאין כן מצה בחינת שפלות והכנעה ובחינת בטל רצונך. כן, זה עיקר ההבדל. בוא נקרא גם את הסוגריים, וזהו כי התחמץ לבבי, המשיל הלב הנוטה להרשיע לחמץ. וכן בלשון רזל, כאן קודם שיחמיץ, כאן לאחר שיחמיץ, וכן משלו היצר הרע לשאור, ואמרו מי מעכב שאור שבייסה מעכב, והיינו מפני שבחינת גסות הוא מקור כל הנפילות לתאוות וכל מיני רע שהם ישמרנו. כן, ידוע המחלוקת בחסידות בין חבד לחסידות הכללית, שהאם השורש כל רע זה הגאווה או התאווה. בחסידות הכללית מאוד מאוד הרחיקו את התאווה ונלחמו בזה בעיקר, ובחב"ד טענו שכמו שאדמור זקן כותב כאן, שבחינת גסות הוא מקור כל הנפילות לתאוות וכל מיני רע. עכשיו, כשאנחנו שומעים את מה שאדמור זקן אומר פה, אנחנו יכולים להתחיל להבין למה הוא חשב ככה. הוא אומר, בעצם כל הבעיות מתחילות מזה שהדעת שלך עובדת הפוך. במקום לחשוב שאתה צריך לעשות מקום לקדוש ברוך הוא, כלומר להיות בביטול, אתה חושב שאתה צריך לתפוס מקום. ואז אתה מחפש איך לתפוס יותר מקום, יש לך תאוות, יש לך כל מיני דברים כאלה, אבל שורש הסיפור הוא איך אתה חושב, מה התפקיד שלך, ולכן הדבר הכי גרוע זה הגאווה, וזה מה שאומר כאן, והמצא היא בדיוק זאת שמסמלת את ההפך, את לא להיות בגאווה, שוב, זה ודאי שיש פה עניין של מעשה סמלי, כל הזמן בעצם יש שאלה, אני אוכל מצא, אני עושה מעשה גשמי, איך זה פועל עליי ברוחניות,
אז האמת היא שמעשים, כן, ודאי שהם פועלים גם ברוחניות, אבל יש פה איזשהו עניין סמלי, יש פה עניין שאתה כאילו לוקח מאכל ואתה משקיע בלא לטפוח, אתה כל הזמן חושב, ואנחנו תמיד חושבים ככה, ידוע שגם בהלכה כותבים, הרדב"ז כותב, למה מחמירים בחמץ במשהו? כי בגלל שהוא דומה ליצר הרע, כלומר ברור שהמצה היא פה סוג של קצת משחק תפקידים, אנחנו אוכלים אותה כי אנחנו רוצים להגיד שאנחנו ניזונים ממנה, אבל אנחנו גם חושבים כל הזמן על המקום הרוחני שלה. טוב, אז עכשיו אז הסברנו קצת מה זה מצה ולמה מצה היא לחם מהארץ העליונה, היא לחם שההיגיון שלו עובד הפוך מההיגיון שלנו, הפשוט. עכשיו הוא מסביר למה זה חשוב לאכול מצה כדי שאפשר יהיה לצאת ממצרים. והנה ידוע זה בגלות מצרים היו ישראל מקושרים מאוד למטה, והיה שכלם ומידותם מבחינת המיצרים וגבולים, גשמיות העולם, הגורמים להיות יש ונפרד. ועיקר יציאת מצרים הוא על ידי שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים, שהוא בחינת אור אינסוף ברוך הוא שלמעלה מסדר ההשתלשלות, שעל ידי זה נמשך בהם מבחינת הביטול, וכמאמר ובמורה גדול זו גילוי שכינה. ועל ידי ביטול ועירה הילה זו יצאו מכל המיצרים וגבולים, וכן יציאת מצרים בגשמיות, וזה היה אחר חצות לילה. כלומר, מה היה לנו ביציאת מצרים? בגלות מצרים זה קצת מה שאמרנו מקודם על הנצחיות של מצרים. בישראל היו מקושרים מאוד למטה, כן, חזל אומרים, הם תת שערי תומה, אבל בעיקר שהיה שכלם ומידותם בבחינת המיצרים וגבולים גשמיות העולם, הגורמים להיות יש ונפרד. כלומר, בני ישראל מסתכלים ואומרים, יש עולם, ואנחנו מכירים את העולם הזה, ולעולם הזה יש כללים ומיצרים וגבולים, כן, מצרים זה עיקר המיצר והגבול. זו התפיסה הזאת שהעולם הזה הוא מאוד חזק, הוא מאוד נצחי, הוא מאוד אמיתי. והרוחניות זה תבלי נחמד, זה בסדר, אבל זה לא, זה רק חלק מהמערכת הכללית של העולם, יש גם כוחות רוחניים, זה גם עובד בתוך העולם, אבל זה לא, לכן הם היו מומחים בכשפים. מה זה להיות מומחה בכשפים? כשפים זה לקחת כוחות רוחניים שקיימים בתוך העולם, ולרתום אותם לצרכים שלך, כלומר לדעת איך לעבוד איתם, איך לנהל אותם. כן, אני מנהל איתם מסע ומתן, יכול להיות גם תן וכך, כן? יש כאלה שמדברים על למכור את הנשמה לשטן. אני יכול לעשות שם איזשהו מסחר עם זה, אני כן יכול להגיד שיש פה עוד מישהו עם דעה. אבל בסוף, כשאני עובד על כישוף, אני עובד בשיטה שאומרת, יש פה איזה מערכת, אגב מערכת רעה בדרך כלל, מרושעת, שאם אני ידע לתחמן אותה או לעבוד איתה או לשחק איתה, אז אני ארוויח. זאת אומרת, גם הרוחניות במצרים היא חלק מהגשמיות, היא חלק מהמיצרים והגבולים. וככה בני ישראל חיים, כי זה המציאות היחידה שמכירים, כמו שאמרנו קודם. אני שמעתי את הוורט הזה, אני לא זוכר מישראל, אומר ויציק, אבל כששמעתי את הוורט הזה, זה ממש פתח לי את העיניים, להגיד שכאילו אתה חי בעולם, אנחנו יודעים היום שיש מעצמה, כל 100 שנה מתחלפת מעצמה, או לפעמים קצת יותר, סדר גודל פלוס מינוס, 200 שנה, או שם, הם חיו בעולם אחר, בעולם שבו מאות על גבי מאות שנים, אולי אפילו אלפי שנים, מצרים הייתה מעצמה, וזה לא היה נראה שזה הולך לזוז לאנשהו, זה באמת, באמת באמת מקום אחר לחיות בו, עולם אחר לחיות בו. ועיקר יציאת מצרים זה ההתגלות הזאת של מלך מלכי המלכים, שהיא למעלה מסדר ההשתלשלות, אור אינסוף של למעלה מסדר ההשתלשלות, כלומר היא לא לפי הכללים. זה בעיקר הסיפור, שהקדוש ברוך הוא התערב שם במצרים לא לפי הכללים. לכן גם זה לא קרה באמת ככה, זה לא קרה עוד פעם עד היום. זה הייתה באמת שבירת כל הכלים. המטרה של הקדוש ברוך הוא הייתה אחת, כן, לצאת מהמיצרים והגבולים, להבין שהעולם מתנהל ככה כי השם בחר בזה, אבל לא כי הוא אנוס לעניין הזה, ולא כי ככה העולם באמת יציב. ואת המהפכה הזאת, הקדוש ברוך הוא, אחרי שהוא עשה פעם אחת, כבר אי אפשר לחזור אחורה. וזה מה ש... זה עיקר של יציאת מצרים. עכשיו, בסדר, זה עברנו, עוד לא אמרנו מה זה המצה. כאן הוא אומר, אמנם נצטוו תחילה באכילת מצה קודם חצות, כמו שכתוב בערב תאכלו מצות, שהוא בחינת ביטול רצון והכנעה ושפלות הנמשך מבחינת יראת התאה, שזהו ההכנה והכלי לבחינת הגילוי, והראה אלה נמשך ונתגלה להם אחר חצות. כלומר, מה שהקדוש ברוך הוא עשה לפני חצות באכילת מצה, זה להגיד להם, תיכנסו למוד של ביטול, של הכנעה, של שפלות, כדי שכשאני אתגלה, אז אתם תהיו מסוגלים באמת ללכת על זה ולקלוט את זה. אנחנו, שוב, יכולים באמת לצייר לעצמנו, אני חושב, יש אירועים כאלה מאוד גדולים, כן, מלחמת יום כיפור, שכל הסימנים הראו משהו, וראשי המדינה לא הצליחו לראות אותו, פשוט לא הצליחו לראות אותו. סיפורים כאלה מלפני השואה לא מעט נבח, הולך על מקומות מאוד גדולים. אבל אני חושב שגם בחיים הפרטיים שלנו, לא פעם אנחנו שומעים איזה משהו אמיתי ונכון, שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים לתקן, ואנחנו פשוט לא מסוגלים
או לקבל אותו, או אפילו לא מסוגלים לראות אותו. כן, הבדיחה עם הג'ירפה, אין חיה כזאת. מישהו רואה ג'ירפה בגן חיות ואומר, אין חיה כזאת. מחוץ לכלים שלי, אני לא מסוגל לקבל את זה, לא מוכן להאמין. אני חושב שאנחנו נתקלים לא פעם בזה, כשאנחנו באים להגיד כל מיני דברים מאוד מאוד לא פשוטים שקורים מסביבנו בתוך המדינה, ואנשים מסתכלים, אומרים, אני לא מאמין. מישהו בא אליי לפני שבועיים, נתן לי נתונים על בעיות בזוגיות, בעיות בשלום בית שיש אצל משפחות, ודיבר על אחוזים פסיכיים במדינה. אמרתי לו, אני לא יכול להאמין למה שאתה אומר לי. הוא אומר לי, יש מחקרים, וזה, אני גל, אתה אומר מחקרים, אבל אתה אומר ש80% מהזוגות סובלים מבעיות מהסוג הזה, ואני לא מבין על מה אתה מדבר, אני לא... ויש לפעמים דברים שלא משנה כמה תוכיח לי באותות ומופתים, זה פשוט רחוק מהעולם שלי, ואני פשוט לא מסוגל להאמין לזה. לא... כאילו, אפילו אם אתה צודק, אני לא מסוגל להאמין לזה. מבין מה אני אומר? השבוק אומר, אני צריך לעשות לכם איזשהו תהליך של הכנה. שאתם תיכנסו למצב הזה של הכינת מצה לפני חצות, כלומר, כבר תחשבו על ביטול, תחשבו על הכנעה, תחשבו כבר על זה שיכול להיות שהשיטה שמצרים מתנהלת לא תחזיק מעמד לעולמי עולמים. יכול להיות שזה יכול לראות אחרת, אז כשזה יקרה, אתם תהיו מסוגלים באמת לקלוט את זה, שזה העירה אליו. עכשיו, כאן הוא מביא שזה ביטול רצון והכנעה ושפלות, אבל מיד הוא יגיד עוד נקודה אחת מאוד חשובה, גם מאוד מפורסמת, שקשורה לזה, שזה נושא של האמונה, שזה גם מאוד מאוד קריטי שהמצה נותנת לנו, ובלעדיו לא יהיה אפשרות באמת לצאת ממצרים. סליחה, שנייה אחת. אז הנקודה הבאה שהוא מוסיף פה זה נקודה של האמונה, שגם בלעדיה לא היה אפשר להתקדם. כלומר, אמרנו קודם למה צריך ביטול ועירה וביטול והכנעה ושפלות לפני שהקדוש ברוך הוא מתגלה. כן, עוד מילה. סליחה, עוד פעם, יש לי פה איזה תקלה. סליחה, ערב פסח. אז אולי עוד מילה על עירת התא ועירה הילה. בציור כאן, עירת התא לעומת עירה הילה, זה לא בדיוק כמו שתמיד מצויר, כאן זה נראה שעירת התא הכוונה מה שאני ממשיך על עצמי, ועירה הילה זה מה שהשם ממשיך עליי, כלומר עירת התא זה עירה שבאה מלמטה, ועירה הילה זה עירה שבאה מלמעלה. אם זה תואם לגמרי למה שמוסבר במקומות אחרים, צריך עיון, צריך להתבונן בזה קצת יותר, אבל בעיקרון רק לשים לב שזה מה שהוא אומר, שבליל פסח לפני שהשם מתגלה אנחנו ממשיכים על עצמנו צורה מלאכותית את היראה, זה נראה יראת התאה, ואחרי חצות זה כבר נהיה אוטומטי. וגם נקרא המצב הזוהר מחלה דממנותה, שהאמונה הוא גם כן מבחינת ביטול שמבטל שכלו ולא מבקש טעם. רק מאמין האמת באמונה הטהורה, ונמשר מבחינה זו בנשמה על ידי מצוות אכילת מצה, הוא הדרך שנזכר לאלי ממשל שהלחם מחיה את האדם. אני אקרא פה עכשיו ברצף 2-3 פסקאות ברשותכם, אז נסביר את הנקודה, גם כי אני רוצה להגיע הלאה, וגם כי יש פה כמה פסקאות שמסבירות נקודה אחת עיקרית, ושזה למה המצה היא מאכל האמונה, ולמה זה חשוב שתהיה אמונה בעולם, או שאנחנו נוכל להאמין, כדי שנוכל לצאת ממצרים. אז שוב, המצה נקראת מאכל האמונה, כשזה גם סוג של ביטול, כי אני מוכן להאמין למשהו, ואני לא חייב להבין הכל, וזה כידוע דורש ביטול לא קטן, להסכים לא להבין כל דבר. והוא על דרך מה שאמרו רבותינו זכרונה לברכה, שאין התינוק יודע לקרות אבא עד שיתאום וכו', והנה ידיעת התינוק להיות קורא אבא, שנמשך ולהתחדש בו על ידי שטעם טעם לחם, אין ידיעה זו אצלו בבחינת הבנה וטעם ודעת גמור, שהרי אינו יודע איך הוא אביו, ולמה צריך לאהוב אותו, ועם כל זה הוא קורא אביו. ונמצא זו הקריאה או ההתקשרות שלו באביו, שלא על ידי טעם ודעת המושג אצלו, כי אם בבחינת הכרה בלבד, הוא בחינת קטנות מאוד למטה מן הטעם ודעת. בכל מקום ההתקשרות הוא חזק מאוד, עד שנפשו קשורה מאוד בנפש אביו. והיינו מפני שהדעת הוא שנתחדש בתינוק על ידי טעם לחם,
שורשו משורש הלחם שהוא מעולם התור, שהוא בחינה שלמעלה מהדעת המושג, קנה למעלה מהחוכמה, ולכן המשך מבחינה שלמטה מהדעת המושג, ועל כן ההתקשרות חזק מאוד. כלומר, מה הוא בעצם אומר? הוא אומר שוב, אנחנו מכירים שתי דרכים לתקשר, להתייחס למשהו, או שאני מבין אותו, ואז אני בסדר, הוא חלק מהעולם שלי והכל טוב, או שיש משהו שהוא בלתי מושג לי, אני לא מבין אותו בכלל, ואז אני לא מתקשר איתו. לא מבין את זה, לא יודע, לא קיים שם, לא. באה האמונה ואומרת לו, יש משהו באמצע, יש הרבה דברים שאני לא יכול להבין אותם על בוריים, אני לא יכול להבין איך זה עובד, אבל הם בכל זאת חלק מהעולם שלי, ולא סתם. אלה הדברים הכי חשובים שיש, הם בדרך כלל מהסוג הזה, שאני לא עד הסוף יכול להבין אותם. ניקח את הדוגמה של אבא, מישהו מאיתנו יכול להבין מה זה אבא? אנחנו יודעים שאבא זה דבר סופר חזק, ומישהו יבוא ויגיד לך, תשמע, בוא תסביר לי, מה זה אבא? כן, כמו שיש בחיבורים בבית ספר, תכתוב לי על אמא יש רק אחת. כן, אני יכול להסביר מה זה אבא? אבא זה דבר שהוא, לא יודע, אין לי איך לבטא אותו במילים, זה משהו נורא נורא חזק. מה שקורה לתינוק כשהוא קורא אבא, בצל התינוק זה דבר מאוד מאוד ברור, אתה רואה ילד קטן, רואה את אבא שלו, כולו זורח, אבא שלו הולך, כולו בוכה, לא, הוא מבין מה קורה, חסר לו משהו, יש לו בעיה, לא, אבל הוא מרגיש שיש אבא, ושאבא זה דבר סופר חשוב, וזה... בתור ילד, אנחנו כבר יודעים איך הוא לשלוט על הרגשות שלנו ולהצניע אותם, או לדחיק אותם, או לווסט אותם קצת חלקם, אבל תינוק שאין לו כלום, אז הכל מאוד מאוד בולט אצלו, אז מאוד מאוד רואים את זה. אבל בסוף בסוף יש פה משהו שהוא לא מובן. מצד אחד אמרנו מקודם שהדגן שנותן לתינוק שכל לקרוא לאבא, אז הוא כן נותן לו שכל. עכשיו הוא אומר שהוא לא נותן לו שכל, זה בלי שכל. אז הוא אומר שיש פה רמה מסוימת של שכל, יש פה בחינת הכרה בלבד, כלומר, הוא נותן לו את השכל להבין שהוא צריך להאמין במשהו. מה זה יהודה? יהודה, אם אתה לא זה, אז תשתיק. אני יכול, טוב. בקיצור, אז בעצם הוא בא ואומר כאן, תשימו לב, יש פה משהו שאני לומד להכיר, קורא לזה הכרה, שזה בחינת קטנות מאוד למטה מן הטעם ודעת. מצד אחד יש פה, כן, יש פה איזשהו שכל. מה אני חושב על בן אדם שלא יודע שיש לו אבא? כאילו, מה, אני אומר, אין לו, זה לא חכם מצידו. ברור שזה הרבה יותר חכם להבין שאבא קיים, אבא, אלוקים, כל מיני דברים חשובים. אותו דבר דרך אגב, הרגשות פנימיים. אתה רואה לפעמים בן אדם, שנתון באיזושהי סערת רגשות, או נתון תחת השפעה של איזה רגש שיש לו, והוא לא מבין את זה, הוא לא רואה את זה. ודאי שזה לא חוכמה מצידו, ודאי שזה הרבה יותר חכם להבין שכרגע אני בסערת רגשות, להבין שאני, אבל זה שאני מבין שאני בסערת רגשות, לא אומר שאני מבין את הרגשות עצמם, לא אומר שאני מבין מה קורה לי. זה אומר שנתתי לזה איזושהי מסגרת, אני אומר, אוקיי, אני קלטתי שיש פה משהו שאני לא מבין. כן, אז הדעת שאני מקבל באמונה היא היכולת להבין שיש משהו שהוא אמיתי, והוא חזק מאוד מאוד, ואני לא מבין אותו. עכשיו, זה מה שקורה לנו בעצם כשאנחנו אוכלים מצה. ובואו נקרא את זה בפנים. כמו כן, בעניין אכילת מצווה דמצה, שנקרא בזוהר מחלה דמאמנותה, שהאמונה היא הכרה והדעת וההתקשרות בקדוש ברוך הוא, וכל ישראל מאמינים שהוא לבדו הוא, כמו שהיה קודם שנברא העולם ממש, כדכתיב, אני הוויה לא שניתי. והמשכה זו מבחינת דעת עליון, כי אינסוף ברוך הוא ולמעלה מהחוכמה, ולכך נמשך ונתלבש מבחינת אמונה. ולכך המצא היא מחלה דמאמנותא שהרי לחם שורשו מבחינה זו כנ"ל מעניין ידיעת התינוק להיות קורא אבא על ידי הלחם, אלא שזהו בהשכלת עניין עולם הזה, שנמשך מלחם גשמי הנמשך מארץ הגשמיות. אמנם בלחם דמצא בפסח נמשך ומתלבש הכוח מבחינת ארץ עליונה, שממנה יצא לחם הממשיך בחינה זו באלוקות ממש, שידע לקרות את אבא שבשמיים בהתקשרות חזקה עד מיצוי הנפש, אף שאינו משיג בשכל והשגה ממש, וזהו בחינת ביטול, ומזה נמשך גם כן בחינת בטל רצון, רגע, מזה נמשך, זה עוד נקודה, נצור שנייה לפני זה, אבל מה הוא אמר פה, מה הוא אמר עד כאן? הוא אומר, כשאני אוכל מצה, בסדר, אז מה אני בעצם עושה? אני בא ואומר, אני אוכל מצה שהיא בחינת ביטול, ביטול למה? ביטול הקדוש ברוך הוא, שמה? שהוא לא לפי הכללים, כלומר, אני בא ואומר, שנייה, יש פה מישהו, אמיתי, חזק, רציני, קשור אליי מאוד, כמו אבא, כן, מאוד אכפת לו ממני, כן, המשל הזה של אבא ובן על עם ישראל הקדוש ברוך הוא חוזר כל הזמן, ובוודאי סביב יציאת מצרים, ואני לא מבין אותו, אבל הוא פה, אכפת לי, זה משמעותי לי שהוא פה למרות שאני לא מבין, זה מה שאומר את המצה, אני אוכל מצה כדי להגיד שאני
כמו שאמרנו מקודם, אני מעביר את עצמי למצב ביטול, במקום למצב התפשטות, אני מעביר את עצמי למצב ביטול, למצב כלי. אגב, אחד ההידורים בחב"ד זה שהמצות תהיינה קצת מעוגלות, יהיה להם קצת בית קיבול למצות, כן, שהמצה תהיה קצת כלי, וחלק מההסתכלות, אני רוצה להיות כלי, לקבל את הקדוש ברוך הוא, אפילו שאני לא מבין אותו, אני מוכן לחיות בהבנה, שהעולם הולך לעבוד אחרת, מאיך שאני מבין, בלי שאני מבין, והקדוש ברוך הוא ינהל אותו, ואני מוכן לתת לזה, אני מוכן לזרום עם זה, זה לא עבודה פשוטה, כלומר זה לא משהו שהוא מובן מלכתחילה, והמצה, כשאני אוכל את המצה, זה נותן לי כוח, להיות שם, להיות במקום הזה, או זה נותן לי איזושהי הצהרה, זה גם נותן לי כוח, זה מזין אותי, כאילו אני אומר לעצמי, אוקיי, אני חי מהמצה, מקבל חיות מהדבר הזה, אבל זה גם איזושהי הצהרה, שהיא בעצמה מחזקת את הדבר בעצמו, שאומרת, אני הולך על זה, אני בפסח הולך על זה, שהקדוש ברוך הוא העיקר, ואני עושה לו מקום. עכשיו בשתי שורות האחרונות הוא מוסיף פה משהו שמורחב במאמרים אחרים, אבל הוא גם מאוד מאוד חשוב, ומזה נמשך גם כן בחינת בטל רצונך, ובחינת שפלות, ונפשי כאפר על הכל תהיה, שזהו כוח בחינת ארץ שממנה יצא לחם. כן, ארץ ממנה יצא לחם זה פסוק באיוב שהוא מצטט פה, אבל העיקר שמה שהוא אומר זה, שכשאני נהיה בטל, אני נהיה בחינת אפר, כמו ונפשי כאפר על הכל תהיה, אבל האפר, יש לו שני מאפיינים חשובים. מאפיין אחד ששמתי לב אליו קודם, זה שכולם דורכים עליו. כן, במאמר ויספו ענבים בהשם שמחה, אחד המאמרים הכי יסודיים בענייני עבודת השם בשמחה ועבודת השם בשפלות, אז הוא אומר שהענב שם את עצמו, או השופל שם את עצמו כאיסקופה הנדרסת, כמו המפתן של הדלת, שכולם דורכים עליו בשביל כשהם נכנסים לחדר, אז הוא אומר, אבל צריך לשים לב שבשביל להיכנס לחדר צריך לדרוך דווקא עליו. כלומר, הוא נמצא שם והוא הבסיס, הוא מהווה את הנדבך שבזכותו אנשים יכולים להיכנס לחדר. וכאן הוא אומר את אותו דבר, נפשי כאפר לכל תהיה, מה זה אפר? אפר זה המקום שממנו הכל צומח. אז אם אני אפר לכל, כלומר כולם צומחים ממני, כשאני מצליח לבטל את עצמי, מצליח להיות בשפלות, אני הופך להיות האפר, השדה, הקרקע הפוריה, שממנה צומח כל מי שנמצא מסביבי, ואני הופך להיות חשוב עבורם, שזה נקודה גם מאוד חשובה, כשאני משפיל את עצמי, אין המטרה לגרום לזה סתם, להיות במקום שאני פשוט לא שווה כלום, לא זה הנקודה, הנקודה היא שאני מזיז את עצמי הצידה למטרה מסוימת, כדי שמישהו אחר ייכנס כאן, זה הקדוש ברוך הוא ודירה בתחתונים, וזה גם אנשים אחרים, שאני שם את עצמי שנייה הצידה, או יותר משנייה, הרבה הצידה, כדי שעוד מישהו יוכל לצמוח ולפרוח, שזה גם חלק מתודעת המצה, הנכונות, כן, שאני אוכל מצה, אני בא ואומר, אני מוכן להיות בשפלות, כדי שיקרו מסביבי הרבה הרבה דברים טובים, כדי שאני אוכל לתת כוח לאנשים מסביבי, ולדברים טובים שקורים מסביבי, להתקדם, ועל זה אני מניח את עצמי, גם כשאני אוכל מצה. סיימנו עוד ג', מה אומרים, להמשיך או לעצור, אנחנו כבר שעה. מה שתגידו, אפשר לנסות להמשיך עוד קצת? אני כבר על חצי קשב, אבל אפשר להמשיך. עוד קצת, חצי, אני עוד מעט לסיים בכל מקרה. אז בואו נסכם קודם כל שמי שרוצה לרדת, אל תרגישו לא בנוח, כן? אני אנסה להמשיך עם זה כמה שיהיה לי כוח, בעיקרון עוד ד' זה גם עוד שמסבירה את ליל הסדר, לכן רציתי כן שנספיק ללמוד אותה, מעוד ה' זה כבר שביעי של פסח, זה יהיה אחר כך. עד עכשיו הסברנו מצה, עכשיו הוא רוצה להסביר את שתי המצות, נכון? דיברנו על זה שיש שתי מצות, עכשיו הוא רוצה להסביר את ההבדל בין המצה הראשונה למצה השנייה, זה העיסוק באות הזאת. והנה בחינת מצה זו זו המצה הראשונה, צריכה שימור, כמו שכתוב ושמרתם את המצות, דיינו לשמור מן החיצונים, שלא לבוא לבחינת חימוץ שהוא הגסות וההתנשאות. והיינו להיותה בבחינת יראת התאה והתקשרות האמונה בלבד, למטה מן הטעם ודעת, על כן צריכה שימור, ועל כן נקרא מצות חסר וב, להיותו עדיין בבחינת קטנות. כלומר, כשאני נמצא במקום הזה שאני רוצה להאמין, עדיין אני צריך מאוד מאוד להיזהר, לא לקבל גסות והתנשאות. למה יהיה לי גסות והתנשאות? משתי סיבות. א', כי אני אפספס, כי אני בסוף יחשוב שאני, כאילו, אולי אני לא יהיה מצא, אלא אני כן ארצה לכם. אבל גם אם אני רוצה להיות מצא, במצא כזאת יש סיכון של גסות והתנשאות. שמה?
שאני אחשוב שאני, כן, כמו מה שנקרא קליפת ראומה, הקליפה של שתסתכלו שאני, יש לי ביטול, תראו כמה אני ענב. כלומר, באיזשהו מקום אני, כשאני מרגיש שאני נורא נורא נותן מקום, אני גם קצת הרבה פעמים מחפש שיקירו לי טובה על זה, שיהיה לי, שישימו לב שכולם דורכים עליי, לא סתם אני רוצה לתת לכולם לדרוך, שיראו, שיקירו, שיגידו איזה מילה טובה. בסדר, זה הסיכון שיש במצא הזאת, שהקדוש ברוך הוא לא נמצא באופן גלוי. למה, למה זה סיכון? כי בסוף הקדוש ברוך הוא לא נמצא כאן באופן גלוי, אז אני מרגיש שאני, אז אני מרגיש שאני שבסוף אני נשארתי בתוך העולם הקיים, ואני מנסה ככה לתפקד בתוכו, ואז שוב, באופן טבעי, הדעה שלי, כן, קודם הזכירו דעת עליון, דעת תחתון, לא הרחתי בזה כל כך, אבל הדעה שלי באופן פשוט היא שאני צריך להיות חשוב. זאת ההסתכלות שלי, אני לא יכול להסתכל לעצמי בתור משהו לא חשוב. אני לא שם לב שהחשיבות שלי היא מכוחו של הקדוש ברוך הוא. אני שם, אבל כשהקדוש ברוך הוא יופיע, וזה מה שהוא יגיד מיד, אז כבר כל העסק נראה אחרת. אז בוא נקרא מהר כדי להגיע לשם. גם מצות חסר ובא בלשון מצותה, כמו מצה ומריבה כדאית בזוהר, שהמריבה הוא להיות ביטול האש והגסות, על דרך לעולם ירגיז אדם יצר טוב ויצר הרע, ועל כן הייתה קודם חצות. כלומר, כשאני עושה מצה, אני בתוך העולם, אני רב, זה לא הולך לי חלק. הסיפור הזה של הביטול והשפלות והאמונה, זה לא חלק לי. מה שאין כן עניין המצה הבית הוא אחר חצות, דווקא אחר קורבן הפסח, אחר שנגלה עליהם. והנה עניין הפסח הוא, מה שכתוב בו פסח השם, שהוא עניין דילוג והמשכה שלא כסדר ההשתלשלות. כמו שאומרים, במורה גדול זו גילוי שכינה, שהוא מבחינת אור אינסוף ברוך הוא שלמעלה מעלה משתלשלות עולמות שהם יראו מתגלה אז בנפשם האלוקית. כלומר, הפסח הוא יציאה מן הסדר. עכשיו, הקדוש ברוך הוא החליט לפסוח, החליט לדלג, ולהגיע וזהו, עד שנגלה למלך מלכי המלכים, פירוש מלכי המלכים הן דלת בחינות מלכות שמאיר בארבע עולמות אמות הבריאה, ומלך מלכי המלכים הוא מבחינת מלכות דאינסוף שלמעלה מעלה משתלשלות דלת עולמות הבריאה. שעל ידי בחינת הגילוי זה דווקא הוא גאלם. כמו שאומרים, ועברתי בארץ מצרים, אני ולא מלאך. מה הוא בעצם אמר כאן? זה נקודה חשובה פה. עוד פעם נחזור רגע למשל של היזם שדיברנו מקודם. אמרנו שיש בכל עולם את הארץ, את המלכות, שהיא הסך הכל שלו. אז אם יש לי ארבעה עולמות של הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, אז בעולם העשייה, המלכות שלו, התכלס שלו זה עשייה. כלומר, בסוף בעולם העשייה בודקים תוצאות. יש מפעל מסמרים, יש מסמרים או אין מסמרים, זה מה שאני בודק, זה נקרא שהמלכות מאירה בעולם העשייה, שבודקים שעולם העשייה מתפקד כמו שרצינו או לא. איך המלכות מאירה בעולם היצירה? זה העולם של הרגש, יש אווירה טובה או אין אווירה טובה, זה המלכות. בעולם הבריאה יש אסטרטגיה או אין אסטרטגיה, יש תוכנית, יש שכל, יש היגיון בשיגיון או אין, זה מה שקורה בעולם הבריאה. מה קורה בעולם האצילות? אני מצליח לבטא את עצמי טוב, אני לא מצליח לבטא את עצמי טוב. זה כאילו הציור בעולם האצילות. כלומר, האם אני, העולם שאני בורא, באמת אני יכול לגור בתוך, יש דירה בתחתונים או אין דירה בתחתונים? בסדר, נגיד את זה בצורה טיפה שונה. אז מה קורה עם מלכות דה אינסוף? מה זה מלכות דה אינסוף? שאם נצייר עוד פעם את אותו יזם שמגיע, ויש לו מפעל ענק שהוא בנה, והכל הולך שם, וכל פועל עם התפקיד שלו והכל. יום אחד מגיע יזם, ומתחיל לספר לחבר'ה מה הוא מרגיש באמת, מאיפה הוא בא, הוא לא יודע, אפילו לא תכנן את זה אולי. זה משהו שככה, הוא פתאום פותח את הלב לפני אנשים שנמצאים ברמות אחרות, מכמה רמות, גם בבריאה, גם היצירה, גם העשייה, גם, כאילו באיזשהו מקום הוא מפתיע אפילו את עצמו. גם את עולם האצילות הוא מפתיע. כלומר, הוא מסתכל ואומר, אתם יודעים משהו? נכון, תכננתי, אבל בעצם בפנים יש לי משהו אחר קצת שאני רוצה. ופתאום הוא מתחיל לספר את זה, מתחיל לגלות את זה. הדבר הזה זה נקרא נגלה למלך מלכי המלכים. פתאום הציור נראה אחרת. יש פה פתאום איזה מחשבה שאומרת, וואלה, כל הסדר שעשיתי בעולם, שבעיקרון אני מאוד בעד, הכל עובד, הכל מצוין, אין לי טענות, הכל, כן, זה אפילו לא עניין של בהכרח גלות. אבל אני רוצה משהו אחר לגמרי. ואם זה, וכאשר מדובר בגלות, שאז כאילו זה אפילו לא עובד כמו שאני רוצה, אז בכלל, אני רוצה להופיע פה בעצמי, לא כמו בעל תפקיד, אלא ממש מהלב, מה שנקרא. וזה הגילוי שהקדוש ברוך הוא כאילו בא במצרים, אמר, חבר'ה, לא עובד העסק, אני מתערב כאן, כאן אני רוצה להתערב אישית, מה שנקרא, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני ולא אחר, אני מתערב פה אישית, זה לא שאני נכנס פה דרך, כן, נגיד את זה במילים אחרות, יש פעמים שהמנכ״ל רוצה לשנות משהו, אז אומרים טלפון למזכירה שלו, ואומר, תדברי עם ראש האגף, שייתן הנחיה ככה וככה,
יש פעמים שהוא קם מהכיסא, יורד, נכנס למקום, אומר, עכשיו אתה עובר לכאן. זה שני דברים שונים לגמרי. ולכן נקרא, כן, הרעש שיקרה במערכת, אם המנכ״ל יעשה את הדבר השני, זה ודאי הרבה יותר גדול. ולכן נקרא גילוי זהו במורה גדול, כי יראה לשונו כבר, זהו בחינת יראת התא, הנמשך מבחינת מלכות דאביה, בכל עולם לפי ערכו. לכן מורה גדול, לשון זכר, זהו בחינת יראה הילאה, שהוא בחינת דחר, ונמשך על ידי גילוי בחינת מלך ולכם המלכים כנל. כלומר, יש יראה שזה תחושה שהדברים, נקרא לזה המתח החיובי, שקורה בתוך עולם מסוים. יש, העסק עובד, יש הרבה מתח סביב זה, מתח, שוב, כמו אדרנלין. זה עובד, זה נוסע, זה מצוין, שזה כמו שצריך, אז יש יראה, יש את המתח הזה. את החיות הזאת. טוב. וכשאני מדבר על מורה, שיש פה בחינת זכר, אז הכוונה היא שאני מרגיש שיש מישהו מחוץ למערכת שהוא מעורר את היראה. כן, יש מושג שנקרא ייחוד יראה נורא. שכשאני ירא ממשהו, אני צריך לשים לב ממי אני מתיירא. שמי שבעצם פעל את היראה הזאת זה ריבונו של עולם. אז אני מייחד את היראה, את התחושה שאני מרגיש כאן עם המקור שלה אצל השם. כאן זה קצת בכיוון הזה. כלומר, פתאום הגיע מישהו, ופתאום היראה היא לא רק מזה שאני, המערכת שלי עובדת טוב, כן? היראה היא התחושה הטבעית שיש לבן אדם שבא לעבודה ורוצה לעבוד כמו שצריך, והבוס שלו יושב עליו, והוא באמת גם רוצה להצטיין, רוצה לעשות את העבודה, זה יראה. אבל כשבא המנכ״ל לבקר, זה כבר מורה, זה כבר משהו אחר. וזה עניין המצא הבית שאחר חצות. דמצא הוא בחינת ביטול כנל. מצא דקודם חצות הוא בחינת יראת התאה ואמונה, כמו שנתלבשה בבחינה שלהם, אתה מהדעת המושג, כנל. וזהו בחינת כנער ישראל. חסד נעורייך ומצרים קראתי לבני, וכקריאת התינוק אבא. כן? אבל בחינת הביטול דמצא זו שאחר חצות, היא בחינת ביטול אמיתי ויראה אלאה, שנמשר בחינת גילוי מה שלמעלה מהדעת המושג שאיר אז בנפשם, והיינו בבחינת הגילוי אינסוף שלמעלה מהשתלשלות, שאיר אז עליהם מלמעלה למטה בבחינת התערות הדלילה, וזהו עניין במורה גדול, זו גילוי שכינה. כן? זאת אומרת, יש לי שתי בחינות, בחינה אחת זה החוויה הזאת של האמונה, הילד, הנער, זה שלא מבין, ויש את החוויה השנייה שאני לא מבין אולי, אבל אני חי את זה, זה כבר המציאות שלי, זה מעבר למה שאני, כשאני מבין או לא מבין משהו, זה משהו חיצוני לי שאני דן עליו, הבנתי את זה, לא הבנתי את זה, אבל כשמשהו קורה לי בפועל, השאלה אם אני מבין או לא מבין היא הרבה פחות רלוונטית, זה פשוט שם, אני חי את זה, זה נקרא ובמורה גדול זה גילוי שכינה. ועל כן בחינת מצא זו, כן, הפעם זה המצא השנייה הזאת שיש עליה מורה גדול, אין צריך שימור מחימוץ כלל, שהוא בחינת הישות והגסות, מאחר שאין לחיצונים בחינת אחיזה ויניקה כלל מבחינה זו, כי יראה אלה הוא אור אבא שדוחה החיצונים, רק בחינת יראת התאה צריכה שימור. אז אני, אפשר להתעכב פה על המושגים, אור אבא, חוכמה, יראה אלה, אבל בוא נגיד רגע את ההיגיון הבסיסי שיש בתוך הדבר הזה, שזה שכשאני, לא, בוא נגיד את זה ככה, תחשבו על חבורה של חסידים שמתוועדת, וכל אחד מסביר על ההתקשרות לרבי, ודורש, ואומר, וגם שמתקשרים לרבי ככה, מתקשרים אליו ככה, וצריך לעשות ככה, וצריך לעשות ככה, ואז פתאום הרבי נכנס בדלת, מה יקרה? כמובן שכל מי שמדבר ישתוק מיד, אוטומטית, זה לא שייך לדבר לידו, בכלל זה לא רלוונטי. אגב, יש סיפור כזה בחב"ד, מספרים על הרבי באחת השנים הראשונות שלו, שישבה חבורה והתוועדה באחד המרתפים של ה-770, והרבי עבר שם ליד והסתכל מהחלון והציץ עליהם, וכשהם קלטו את זה, התיאור היה שהבהלה הייתה פסיכית, זאת אומרת, פשוט ברחו מכל החורים האפשריים, קפצו מהחלונות, מהדלתות, פשוט נבלו וברחו, והרבי עמד וצחק, זה הסיפור, אם אני זוכר אותו נכון. אז, אבל הציור הוא מאוד פשוט, כשאני מספר על איך אני קשור לקדוש ברוך הוא ואיך צריך להיות, אז אני יכול נורא להתנפח, אני יכול לקיים כמו שאני מדבר עכשיו, אני יכול לדבר חופשי, אני יכול להגיד מה שאני רוצה, אבל אם הקדוש ברוך הוא פתאום יופיע פה, אז מי יעיז לפתוח את הפה? אז לזה הוא מתכוון, כשאומר שכשהמוצא הראשונה צריכה שימור מהחיצונים, מה זה החיצונים? החיצוניות של מה שאני אומר, שאני אתפס בתיאורים, ובכל ה... יהיה מאוד נלהב מהיכולת לחשוב על אמונה על הקדוש ברוך הוא, ואז זה יהפוך איזה המון המון ישות מתוך זה, במקום שזה יהיה קשר אמיתי להשם, אני פתאום מתאפס בכמה זה דבר יפה, וכמה זה דבר גדול, לדבר על הקשר עם השם, ולהיות שם. אבל כשהקדוש ברוך הוא מופיע, כל זה נעלם, אין לזה יניקה, בסדר?
וזה מה שקורה במצה השנייה, וזהו עניין שלא הספיק בצקת של אבותינו להחמיץ עד שנגלה עליהם, שקאי על בחינה ב' דאין ביכולתו להחמיץ כלל מפני עוצם הגילוי דבחינת מלך מלכי המלכים שנגלה עליהם, שאין שם יניקה ואחיזה לחיצונים, שהוא היש וההתנסות שנקרא חמץ. כן, זה מה שקרה להם בבוקר, לא הספיק הבצק להחמיץ, וזהו, ואיפה את הבצק וגועת מצות כי לא חמץ, רוצה לומר שלא בא לידי חימוץ, והיינו להיות כי גורשו ממצרים, שאין שום אחיזה כלל למצרים בבחינה זו שנגלה עליהם, ואם כן ממילא נמשך מזה כי לא חמץ. ולכן אף שבהליכתם ממצרים עד בואם לרעמסס, אף שהיה להם קפיצת הדרך, מכל מקום בצירוף, עד שהציתו יש לאפות, ודאי שהה הבצק יותר מכדי שיעור חימוץ, ועם כל זה, לא חמץ מטעם הנעל. מתורץ בזה אחד מהקושיות דלל, כן, הקושיה שאומר בהתחלה, הרי היה אסור להם לאפות חמץ בכל מקרה, אז למה אתה אומר שהבצק שלהם לא יחמיץ כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמע, בגלל שבסופו של דבר הבצק שלהם היה אמור להחמיץ לפי דרך הטבע, אבל בפועל זה לא קרה כי הייתה להם, כי היה להם, עד שנגלה למלך מלכי המלכים הוגיע להם. ועל כן נאמר כאן מצות מלא בוו, שהוו הוא המשכה, נמשך בהם מבחינת מורה גדול ויראה אלאה, וכמו שאומרים בתפילה, והנורא אל עליון בתוספת וו, מה שאין כן הגדול הגיבור ולא וו. מה שאין כן מבחינת יראת התא נקרא עדיין מצות חסר וו, ולכן היא צריכה שימור מהחיצונים, אבל מבחינה מצה ב' שנקראת מצות מלא בוו, אינה צריכה שימור. בואו לא נתעכב גם על הדבר הזה, כדי להגיע לקטע האחרון, ששם הוא בעצם סוגר את הפינה הזאת של מה קורה בליל הסדר. אז שוב, אז אמרנו שיש שתי מצות, מצה אחת היא יראה, מצה שנייה היא מורה, מצה אחת היא כשאני עדיין בעצם חי בתחושה שאני עם עצמי, ואני לא יודע איפה הקדוש ברוך הוא, מצה השנייה זה כשאני רואה את הקדוש ברוך הוא בעין, רואה אותו ממש. והנה מעתה יש לבאר תירוץ הקושייה, נזכר לאלך אנו אומרים, במצה זו שאנו אוכלים קודם חצות לילה, שהוא על שום שלא הספיק בצקת וכו', והרי זהו בחינת ומדרגת המצה הבית שלא הייתה אלא לאחר שנגלה, דהיינו אחר חצות. ואת איך זה, איך אנחנו יכולים להגיד שליל הסדר שלנו שקורה קודם חצות ודווקא, תפיקומן אוכלים עד חצות כידוע, אי אפשר להאריך אחרי חצות, יש כל מיני תנאים וחשבוינס, אבל בסוף זה מהותית זה ככה. אז איך אנחנו יכולים להגיד שזה זכר למצה של אחרי חצות, אחרי עניינו? כי כל זה דווקא בזמן שהיו ישראל אז בגלות מצרים ולא היה להם תורה ומצוות עדיין. על כן לא היה ביכולתם לקבל בחינת הגילוי העצום ובחינת מורה גדול, ולהיות בהם בחינת ביטול ויראה אלאה קודם חצות. אלא קודם חצות היה רק בחינת מצות, כן, חסר וב. דיינו בחינת יראת התאה, בטל רצונך. ועל ידי זה דווקא יכולים לקבל בחינת הגילוי הנעל אחר חצות, ועל ידי זה נמשך מבחינת שלא הספיק בצקת. כלומר, בני ישראל של אז, בני ישראל שלפני מתן תורה, אגב הוא מדגיש יותר את מתן תורה מאשר את יציאת מצרים, אבל זה גם ביחד הולך. ולכן לא היה להם את האפשרות לחוות את המורה הגדול, את הציור שהקדוש ברוך הוא באמת כאן. אבל לאחר שקיבלו ישראל תורה ומצוות בהר סיני, והרי בכל השנה כולה, גם קודם הפסח, ממשיכים המשכת אלוקות על ידי תורה ומצוות, על כן גם במצה זו שאנו אוכלים קודם חצות, יכולים אנו על ידי קיום התורה ומצוות שקודם כל השנה, לקבל מבחינת גילוי שכינה, מבחינת שנגלה למלך מלכי המלכים אחר חצות. כלומר, בעצם אני אגיד את זה בצורה קצת מצחיקה, אנחנו כבר נמצאים אחרי חצות, אחרי איזה חצות? אחרי החצות המקורי של יציאת מצרים, זה כבר היה פעם אחת, אז הקדוש ברוך הוא כבר התגלה, וכיוון שהוא התגלה, ולא רק שהוא התגלה, קיבלנו תורה, מה קרה בקבלת התורה? קיבלנו תרי"ג מצוות, תרי"ג עטין, תרי"ג עצות קורא להם הזוהר, תרי"ג דרכים לתקשר עם הקדוש ברוך הוא, יחד עם שבע מצוות דרבנן זה דרך, כתר, עמודי אור, כן, עמודים שמחברים מלמעלה למטה, ולכן יש לנו כל הזמן באיזשהו מקום את התחושה שהקדוש ברוך הוא נמצא כאן איתנו, אז כשאנחנו אוכלים מצה בליל הסדר, אנחנו יכולים להרגיש גם איך שהקדוש ברוך הוא כבר כאן, ולא רק איך שהוא יהיה בעתיד. כלומר, יש לנו את שתי המצות, את שתי התחושות האלה ביחד, כי מצד אחד אנחנו בגלות, מצד אחד אנחנו לפני חצות, אנחנו חוזרים במחשבה למה שהיה במצרים לפני שנגאלנו, ומצד שני, אנחנו כן יודעים שזה הולך לקרות, אנחנו יודעים שיש גאולה, אנחנו יודעים שזה אמיתי, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מופיע פה, יש לנו תורה ומצוות, אז אנחנו מרגישים גם את המורה הגדול הזה. כמו שכתוב בזוהר ויצא נזכר לאל מצה בקדמיתא ולבתר מצווה בתוספת וו עיין שם, כן אותו זוהר שאומר שהמצה העניין של המצותה, של המריבה עם היצר הרע, אז הוא גם אומר שהמצה הופכת להיות מצווה באופן כללי, אגב תמיד אנחנו מושמרתם את המצות, אומרים שמרתם את המצוות, מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה, כן, אותו ביטוי, מצה ומצווה, נמצא בחינת מצווה, זהו מבחינת מדרגת מצה הבית, שהיא מצות מלא וב, כן, כיוון שמלמצה להפוך למצווה זה עם וב, זה מצה מהמדרגה הבית, כלומר,
בעצם המצות של נגלה למלך ולחיים מלכים מתחלפות לנו במצוות. והיינו לפי שעל ידי קיום התורה ומצוות נמשך מבחינת רח עמודי אור דקטר עליון, שזהו עצמו עניין שנגלה למלך ולחיים מלכים וכו'. ולכן מה שנמשך להם בחצות לילה שהוא עת רצון, נמשך לנו במצה זו שאנו אוכלים קודם חצות. והיינו מצד שיש לנו תורה ומצוות שהן הן עצמיות, רצון העליון וכו'. וזהו שאמר בהגדה, מצה זו שאנו אוכלים על שום מה הפירוש. דביש למה ביותם בגלות מצרים, שהיו מבחינת גלות הקליפות, בסתרא אחרא מאוד, ולא היה להם תורה ומצוות, נצטוו באכילת מצה דקודם חצות, שהיא בחינת מצות חסר וב, כדי להיות להם זו להכנה, שעל ידי זה יוכלו לקבל אחר כך הגילוי גדול הנ"ל. שאין כדנו שכבר ניתן לנו התורה ומצוות, אם כן, מהו עניין אכילת מצה זו דקודם חצות דווקא? כלומר, פה הוא שואל שאלה הפוכה. עד עכשיו הוא שאל, איך אני יכול להגיד על המצה שקודם חצות שהיא לאחר חצות? אבל עכשיו הוא אומר, אחרי שגילינו שאנחנו בעצם אחרי חצות, שהחצות ההוא כבר היה, ויש לנו תורה ומצוות, וכבר השם התגלה, אז למה אנחנו אוכלים עכשיו את המצה לפני חצות? לכאורה היינו צריכים לאכול מראש את המצה אחרי חצות. אולי היה צריך לתקן לא ליל הסדר, אלא יום הסדר. כלומר, בתתוו ביום, לאכול בסעודת יום טוב מצות. זה היה אמור להיות הציור. ואז היינו באמת אוכלים את המצה אחרי שהשם התגלה, וזה היה הכי טוב. הוא משנה על שום שלא הספיק וכו', פירוש דאכילת מצה שלנו, אף על פי שאנו אוכלים אותה לפני חצות דווקא, מכל מקום אין העניין בהמשכה רק מבחינת ומדרגת מצה א' בלבד, אלא שנמשך בה גם כן מבחינת ומדרגת מצה ב', שהיא מבחינת הביטול ומורה גדול עד שלא הספיק להחמיץ, והוא מבחינת הגילוי שנגלה למלך מלכי המלכים וגאלם, שהוא גילוי הרנסוף ברוך הוא שלמעלה מעלה משתלשלות, שגילוי והמשכה זו נמשך לנו במצה זו גם כן מטעם הנ"ל. כלומר, בעצם באים אומרים, נכון, אנחנו אוכלים לפני, אבל אנחנו מתכוונים גם לאחרי, שני הדברים האלה הם ביחד. אגב, הוא לא עונה פה כל כך למה אנחנו חייבים לאכול את המצה דקודם חצות, ולמה לא אוכלים אותה באמת רק אחרי חצות. באופן פשוט אנחנו מבינים שאכילת המצה בליל הסדר אמורה לתת לנו תחושה שאנחנו נמצאים גם לפני חצות ולא רק אחרי חצות. למה? זה קצת יהיה קשור למה שהוא יגיד אחר כך בשביל של פסח, שאנחנו תמיד מחכים לקימי צדך בארץ מצרים, הרינו נפלאות, ואנחנו בעצם נמצאים בהמתנה לגאולה העוד יותר שלמה, לעומת גאולת מצרים, וזה חלק מאותו עניין. אז בסדר, שכוח גדול לכל מי שיורד, שמחתי מאוד להיות גם עד עכשיו. אני אשלים פה עוד כן נקודה אחת אחרונה, מה שהוא אומר ממש שורות האחרונות של האות. אז קודם כל רגע, אז אמרנו שבכל אופן אנחנו רוצים להיות גם לפני חצות וגם אחרי חצות, כי אנחנו רוצים גם להרגיש לפני הגאולה ולא רק אחריה, אנחנו רוצים להרגיש שהולכת לבוא גאולה הרבה יותר גדולה, ושוב אנחנו בעצם רוצים לקחת את כל מה שבני ישראל עשו במצע שלהם במצרים, ולחוות את אותו דבר בליל הסדר שלנו, ולחכות שבחצות הקדוש ברוך הוא יתגלה. אז אנחנו רוצים גם את זה, אבל אנחנו גם אומרים, כן, הקדוש ברוך הוא כבר יתגלה, זה אמיתי, אנחנו גם בטוחים בגילוי שיהיה. ואיך מרומזים בית ההמשכות במצה אחת? אך נודע כי ההפרש בין חמץ למצה הוא רק באות ה'. מיני ה' מילוי שלה הוא גם כן אות ה', ולכן נקראת המכפלה כמו שנדבר במקום אחר, כן, בפרשת חיי שרה. ובית ה' אלו המרומזים ב-ה' אחת דמצה, הן בחינת בית מדרגות דמצה הנזכרים לאל. כי המילוי הוא בחינת האלם המוסתר ונעלם תוך ה' עצמה, ואלם זה שבתוך ה' שהיא בחינת מלכות, שורשו מבחינת כתר, כי נעוץ תחילתן וסופן. כלומר, איך אפשר לרמוז שתי המשכות במצה אחת? זה הסוד של המילוי, שכשאני אומר משהו, יש לי בתוכו כוונה נסתרת נוספת, ודווקא באות ה' במלכות, כן, יש את הכוונה הנסתרת, היא בעצם אותה כוונה עצמה, כמו מה שאני עושה בפועל, רק היא ממקום יותר פנימי, כלומר היא החלק היותר פנימי של מה שאני עושה היום. טוב, היה ראוי להאריך בזה יותר, אם ירצה השם נתן לזה הקלטות נפרדות, נעריך בזה קצת יותר אם נזכה, שמתברך יזכה אותנו, אבל אנחנו הגענו עד כאן ונעצור כאן לביאור על המצע של הסדר, יישר כוח למי שהיה ולמי שישמע.